קודם כל, שלום לכולם, ממש ממש כיף לפגוש פה את כולכם. נמצאים איתנו כאן בעצם סטודנטים שלנו שלומדים אצלנו עכשיו בשלוש השנים של מחזור לימודי הערב. ללימודי הבוקר עשינו כנס בפרד עם בוגרים אחרים שאנחנו מאוד מאוד גאים בהישגים שלהם, ואתם למעשה מייצגים את קבוצת הערב. בכוונה עשינו את הכנס בשעות שמתאימות לכם ביום הלימודים שלכם, ותודה למרצים שבאמת גם הם פינו את זמנם, את הזמן היקר של השיעור שלכם על מנת, כדי ליצור את המפגש הזה. אז למעשה, אני חושבת שכולכם כבר מכירים אותי, אז אני דוקטור מיכל שפירה, אני ראש בית הספר לשיווק ודיגיטל, שבתוכו נמצאת גם התוכנית שלכם, התוכנית של החוג לפרסום ותקשורת שיווקית. ומה שאנחנו עושים היום, אנחנו למעשה רוצים לתת לכם איזושהי טעימה מסיפורי המסע של בוגרים של התוכנית שלכם, שעברו בדיוק את הלימודים שאתם לומדים כאן, ואתם כמובן לומדים יותר מעודכן, יותר מתקדם, כי אנחנו כל הזמן משדרגים את התוכנית, אבל באמת תוכלו לראות עם איזה ארגז כלים יצאו הבוגרים הללו, שבחרנו, הם מייצגים קבוצה נכבדת ורחבה מאוד של בוגרים שהשתלבו יפה מאוד בתעשייה. אז שלום חברים, אז אנחנו נתחיל למעשה. אז עכשיו אנחנו נפתח את הכנס, ובעצם נתחיל, הבוגרת הראשונה שלנו, שתציג ראשונה, היא רעות סררו קפלן. עוד מעט אני אציג אותה יותר ברחבה, כל אחד מהבוגרים לקראת עלייתו אני אציג אותו קצת יותר ברחבה, לפני זה ניתן לכם איזשהו מבט כללי על מה מצפה לנו. לאחר מכן תגיע, נמצאת איתנו כבר כאן, בוגרת נוספת שלנו, שגם אותה אנחנו מאוד אוהבים וגאים בה, מאי קיסר, בוגרת המחזור השלישי, שהיא יועצת תקשורת ורכזת השיווק והדוברות של החטיבה לקידום נוער בעיריית ירושלים. איכשהו יצא שגם בתוכנית הבוקר הופיע רוני שדה, שגם הוא בדוברות של עיריית ירושלים. אחר כך יגיע עמית הוכדוף. עמית הוכדוף הוא בוגר אחד מהמחזורים ממש האחרונים, הוא סופרוויזר במשרד הפרסום הגדול בארץ, מקן אריקסון, מקן תל אביב, והוא אחראי בעצם על תקציב בנק לאומי. ולאחר מכן אנחנו נפגוש את אושרת מועלם שלנו, שעד לאחרונה הייתה למעשה סמנכלית השיווק והמחירות של רדיו קול ברמה, וממש ממש לאחרונה מונתה להיות מנהלת מסחר והוועידות של רשת 13, ממש עכשיו בתקופת הקורונה. לאחר מכן נפגוש בוגר של המחזור האחרון שלנו, אלה שממש ממש סיימו עכשיו ביוני, רועי גידור. רועי השתלב כמנהל רכש ושתק בחטיבה העסקית של קבוצת פוקס. ולאחר מכן נצא להפסקה קצרה, ואז נפגוש בוגרים נוספים, נפגוש את שירן חביב, גם היא בוגרת של המחזור השני, שמסיימת אצלנו גם את התואר השני עכשיו. שירן היא מנהלת מותג נספרסו. אחריה יעלה עקיבא, שכבר ראיתם אותו כאן, עקיבא הוא יועץ תקשורת, יספר על הקריירה שלו בתחום. לאחריו ליאור כוכבי, ראש תחום תקשורת וקשרי ממשל באיגוד תעשיות המזון של התאחדות התעשיינים. ולאחר מכן משה דולב, שהוא עדיין לומד אצלנו, טרם סיים את לימודיו, הוא מומחה בשיווק לצעירים, והוא מנהל את משרד הפרסום ובית התוכן המאוד מאוד מעניין וסקסי, פרש, שעוסק בצעירים ובמשפיענים, ואולי כבר שמעתם עליו, יש לו עכשיו שיתוף פעולה מאוד מאוד רציני עם הוט. אז אנחנו נצא לדרך, ואני ממש שמחה ומתרגשת להזמין את הנציגה הראשונה שלנו, רעות סררו קפלן. אז את רעות אני פגשתי, אני ממש ממש זוכרת, רק פתחנו את התוכנית, והיא דיברה איתי בטלפון, והתייעצה איתי, והגיעה לתואר. ורעות בעצם כבר בתקופת לימודיה בתואר עשתה סטאז', נכון, חלקכם עושים סטאז'ים, היא התחילה בסטאז' בחברת צ'יינה ביי, הייתה מנהלת, ואחר כך היא בעצם נכנסה להיות מנהלת השיווק של חברת צ'יינה ביי, ואם אתם זוכרים, אז לחברת צ'יינה ביי גם היה קמפיין מאוד מעניין, שרעות הייתה גם הפרזנטורית שלו, נכון? עם הצ'יינה ביי. ולאחר מכן רעות הפכה להיות מנהלת השיווק של דרמלוג'יקה, ועכשיו היא בעצם, יש לה תפקיד חדש, אנחנו מאוד מאוד שמחים גם לברך אותה, היא מנהלת הדיגיטל והאי-קומרס בסופרגז אנרגיה. אז רעות, אני מזמינה אותך לבמה בהתרגשות ובאהבה רבה. תודה רבה, מיכל. כמובן זה תמיד מרגש, אני לא יודעת מה יותר מרגש, לעמוד מול אנשים או מול מסכים, אני עוד לא חשבתי על זה.
אבל אז נעים מאוד קודם כל, אני רעות, שומעים אותי טוב? שומעים אותך מעולה. יופי. בת 33, נשואה לאילאי, אימא לאריאל, בת 7 ואופיר בת 5. אריאל בעצם התבשלה תוך כדי התואר, הייתי בהיריון וילדתי אותה תוך כדי התואר, וזה רק מראה לכם כמה באמת היה לי בית שם, וכולם היו חלק מהלידה וההיריון שלי, גם המרצים, גם החברים לספסל הלימודים, באמת זה היה הבית שלי, אני הייתי שייכת למחזור הראשון, עוד לא היה אפילו אישור של המל"ג. נכון. כך התרגשנו והתלהבנו להתחיל את התואר הזה, כל הקורסים והמרצים, ובאמת, אז תודה רבה, באמת זכות להיות פה ולעשות איזה סגירת מעגל כזאת, תודה לכלילה שהזמינה אותי. אני ככה חשבתי איזה כלים אני יכולה לתת לכם שאותי משרתים, כי אני בניתי לעצמי ארגז כלים, ואני נותנת לכם מהלב כלים אליכם, מאחלת לכם שתיקחו אפילו כלי אחד, שתיים, אני חושבת שזה יכול לשרת אתכם ובאמת לתרום לכם להמשך הדרך. פחות כלים מקצועיים, כי את זה יש לכם את מיטב המרצים שמרצים לכם ונותנים לכם, אלא באמת כלים ישירות מהלב. אז הכלי הראשון והחשוב ביותר שאני התחלתי איתו את המסע שלי בתואר, זה לחפש עבודה בתחום. זה באמת תחום עם מנעד רחב של מקצועות, משיווק ופרסום ודוברות ויחץ והסברה ודיגיטל ואי-קומרס. תחפשו עבודה בתחום, גם אם זה מתמחה של מתמחה ועוזר מתמחה, לא משנה באיזה תפקיד, תתחילו לייצר תנועה, להניע את הגלגל וליצור איזשהו רזומה לתפקיד שלכם. ככל שיתמקצעו יותר, תוכלו בעצם להכיל הלכה למעשה את מה שאתם לומדים בתואר במקום העבודה שלכם. הדבר השני, והוא אחד החשובים, זה תתערבבו. תתערבבו עם תלמידים. אל תישארו עם אותה קבוצת למידה שלכם מתחילת התואר ועד סוף התואר. אני מבינה שאתם בזום וזה קצת יותר מאתגר, אבל אתם דור שנולד למסכים. אז אני ממליצה לכם בחום לנסות כל פעם לעשות קבוצות למידה בזום עם תלמידים אחרים, לעשות עבודות עם תלמידים שונים. זה מרחיב את האופקים, זה גורם לכם להכיר הרבה יותר אנשים, לייצר נטוורקינג, רשת של קשרים עם אנשים שלא חשבתם שאתם יכולים להתחבר אליכם, ואתם לא יודעים גם איך הם יכולים לתרום לכם. בסוף ההרצאה שלי אני אראה לכם איך הכל מתחבר, ואז אתם תבינו את הנקודות האלה. והנקודה השלישית, הכלי השלישי, זה תפנו למרצים שלכם. באמת יש לכם פה את דוקטור מיכל שפירה, שעובדת סביב השעון, להביא לכם את מיטב המרצים שיש לענף הזה להציע. היא לא נחה, באמת, לביאה, באמת זו הזדמנות להגיד לך תודה, באמת אישה השראה, והמרצים שלכם רק יכולים לעזור לכם. אני יכולה להעיד על עצמי, רק על עצמי אני יכולה להעיד למעשה, פניתי במהלך התואר למרצה ללימור עתד, שהייתה מרצה לניהול קריירה, שאני החלטתי שאני מאוד אוהבת את תחום האי-קומרס, אני מדברת איתכם 7 שנים אחורה, ורציתי ללמוד את זה ולחקור את זה, ובמקביל לתואר למדתי קורס מסחר מקוון, ופתחתי חנויות באי-ביי ואמזון, ובדיוק התחיל לנו הקורס של ניהול קריירה, ואמרתי שאני אתייעץ עם לימור, אני חושבת שהיא יכולה, שמחתי עליה, היא דיברה בגובה העיניים, וכמובן שהיא עד היום חלק בלתי נפרד ממני, כבר הפכה למשפחה, והתייעצתי איתה ואמרתי שאני מאוד מתעניינת בתחום הזה, והיא אמרה שבמקרה גם בעלה, בן זוגה, הוא מתעסק בתחום האונליין, והוא בדיוק מקים חברה שקשורה ליבוא של סחורה ישירות מסין מהמפעלים לצרכן קצה. זאת אומרת, לקצר את כל פערי התיווך ולהיות מעין רובין הוד ישראלי כזה. ובאמת פגשתי אותו, ואני יכולה להגיד לכם שאחרי שבוע או שבועיים כבר התחלנו לעבוד ביחד, באתר שנקרא צ'יינה ביי. אני באמת הכל, כמו שמיכל אמרה, מאחורי צ'יינה ביי, זה צ'יינה ביי. ויובל זרק אותי ישר למים עם קמפיינים לטלוויזיה ושטאפ עם ערוץ 10, וגיירנו אפילו יום מיוחד שהיום הוא יום קבוע ונעוץ בכל גן של כל מנהל שיווק שנקרא יום הרווקים הסיני. בהתחלה אף אחד לא הבין על מה אנחנו מדברים. היום אין מנהל שיווק שזה לא נעוץ לו בגן שיווק שלו. ואני באמת מאחלת לכל אחד מכם יובל עתד כזה במסע שלכם בדרך, כי זו הזדמנות נהדרת לקפוץ למים ולנסות ולחוות, ואם יש שני כלים חשובים שלקחתי משם, הכלי הראשון הוא לא לפחד לטעות. כל טעות היא הזדמנות, אל תפחדו לטעות, באמת.
כל טעות אפשר להפוך אותה להזדמנות, כל משבר הוא מבשר לנו. אז זה משהו חשוב מאוד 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 מאוד, שאני מזכירה לעצמי אותו כל יום. והדבר השני הוא, שיובל לימד אותי והוא מאוד חשוב, כשנוח לכם, כשאתם מרגישים שנוח לכם בכיסא, תתחילו לזוז. בנוחות לא מתפתחים, אוקיי? לא, אין אתגר. אני באמת לקחתי את הטיפ הזה, ואחרי 3 שנים בצ'יינה ביי, שנים מדהימות שלמדתי בהם המון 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 המון, החלטתי לזוז, הרגשתי שנתתי את כל מה שאני יכולה לתת, וקיבלתי את כל מה שאני יכולה לקבל, וכמובן הפרעתי בצורה מאוד יפה, והמשכתי הלאה לדרמלוג'יקה, מותג קוסמטיקה הוט קוטור, שייך ליחידת הפרסטיג' של יוניליבר, כמנהלת שיווק, לא יודעת אם הזכרתי את זה, מותג מוביל מספר אחת בארצות הברית בקרב הקהל המקצועי, נמכר ב-120 מדינות בעולם, באמת הגעתי לשם, והמותג היה רק B2B, הוא לא דיבר לקהל קצה. מיד הבנתי שאני חייבת לפתוח את זה ל-B2C, חייבים לפתוח את הערוץ הזה ולהגיע ללקוחות קצה ולהנגיש להם את המידע החשוב שדרמלוג'יקה היא דוגלת בבריאות אור, וזה מאוד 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 חשוב לצרכן קצה ללמוד את זה, ואמרתי איך אני מתגברת על המשוכה ובעצם לא פוגעת בקהל המקצועי. אז יצרנו איזה מודל אפיליאציה מאוד ייחודי, שכל מי שרוכש באתר הקוסמטיקאית מתוגמלת ממנו. זה מודל מאוד מורכב, אם תרצו לשאול אותי אחרי זה באופן אישי, אני אשמח לענות לכם, אני לא אלאה אתכם פה בנושא הזה, אבל מה שכלי שחשוב שלקחתי מהמסע הזה בדרמלוג'יקה, זה שמצ'יינה ביי, שהייתה מאוד משוחררת וזרקה אותי למים ונתנה לי לטעות, עברתי למקום מאוד ריכוזי ושומרני, זה מקום משפחתי, זה עסק משפחתי של שנים, אז הכל מתנהל מאוד מאוד בשמרנות ושם הבנתי מהי סבלנות, וכמה זה חשוב האיזון בין לטעות ולהעיז ולשעות קדימה לבין שנייה להמתין. ויש משפט שאני רוצה שתיקחו איתכם לדרך, שהוא אומר, הדרך היחידה להתמודד עם שינוי היא לצלול לתוכו, לנוע איתו ולהצטרף לריקוד. המשפט הזה הוא של הפילוסוף אלן ווטס. תצטרפו לריקוד. שונה בתכלית ממה שהיה לי בצ'יינה ביי, פשוט החלטתי לצלול לשינוי הזה ולרקוד שם. ובאמת הקמתי אתר סחר שהוא עדיין הצלחה מסחררת, הוא מהווה כבר 50% מהרווחיות של החברה בתוך שנתיים, משנה שהקורונה האיצה את זה, ונסעתי לכנסים בעולם, בלונדון ובארצות הברית, עם מנהלי שיווק דיגיטל אי-קומרס מ-120 סניפים בעולם, ובאמת הייתה לי חוויה נהדרת, אבל אני הצבתי לעצמי יד, שאחרי 3 שנים בחברות קטנות, אם אין לי עוד אופק ואני לא מתפתחת, עוברים לתחנה הבאה. אתם זוכרים? מתחיל להיות נוח, להתחיל לזוז. ובמקרה, באותה הזדמנות, יובל, הבוס הקודם שלי מצ'יינה ביי, שלח לי, מעוניינת לעבוד בסופר גז אנרגיה, מחפשים, זה חברת גז, חברת אנרגיה, ומחפשים מישהי שממש תעשה טרנספורמציה דיגיטלית לארגון, ותקים פלטפורמת אי-קומרס. אמרתי, מה לי ולאנרגיה? זה רחוק ממני שנות אור, אבל אמרתי, רעות, נוח לך, תתחילי לזוז, זה הזמן להרחיב עוד אופקים, ובאמת הגעתי לסופר גז אנרגיה, ממש 5 ימים לפני פרוץ הסגר של הקורונה, שונה בתכלית ממה שאני מכירה, התייעלות אנרגטית, אגירת אנרגיה, יצירת אנרגיה, מעבר מגז לחשמל, דברים באמת שרחוקים ממני, אבל זכית וחברה, מ-30 עובדים ל-400 עובדים, עם 1,000,000 מחלקות ומנהלי מחלקות וסמנכלים ותתי סמנכלים, וצריך להתממשק עם כולם ולהסתנכרן עם כולם ולהבין את הפוליטיקה הארגונית ואת המנטליות הארגונית, אבל זכיתי באמת להכיר אנשים מדהימים, ואמרתי, זו הזדמנות שלי להתפתח ולגדול, כי פה אין תקרת זכוכית, יש עוד הרבה שלבים שאני יכולה לעבור כדי להתפתח, וזה מאוד בוסרי, אז אפשר רק להגדיל את זה, ובאמת, 5 ימים אחרי שהתחלתי לעבוד, פרצה הקורונה, אמרתי, אוקיי, מה עושים? זכרתי שיש לי בבית גריל גז עם בלון גז מרוקן, ואין לי איך להחליף אותו. ואז אמרתי, למה לא נקים אתר שמספק בלוני גז לגריל גז עד הבית? יש לנו את זה כבר במחסן. תוך 2 שבועות הקמתי אתר, המחירות היו בשחקים. הם התלהבו, הם לא האמינו שדבר כזה יכול לקרות, כי הם לא קשורים לעולם הדיגיטל והאונליין. ובזכות זה הצלחתי לפתוח את היריעה לעוד ערוצי דיגיטל ולחבור לחברה שלי מספסל הלימודים מהמחזור הראשון,
שהיא בעצם אמונה על חברה שנקראת אקסלרנט, והם אחראים על טרנספורמציה דיגיטלית ואיסוף של ביג דאטה וחוויות מסע לקוח. וביחד התחברנו אחת לשנייה, עשינו שיתוף פעולה, אנחנו הולכות להרים פרויקט ביחד, תחשבו, אני מצד לקוח, היא מצד מפרסם, של טרנספורמציה דיגיטלית לארגון, של חצי שנה קדימה, וכל זה באמת בזכות הנטוורקינג שאמרתי לכם. תחשבו שהגעתי לפה, לסופרגז אנרגיה, בזכות הבוס הקודם שלי שהמרצה שלי העבירה אותי אליו, ועכשיו אני זוכה להרים פרויקט של טרנספורמציה דיגיטלית עם חברה, עם חברה מספסל הלימודים. באמת, אין גבול לאיך שהדברים מתחברים, ואם רק תפתחו, תפתחו דלתות, אל תפחדו, תתערבבו, תעיזו, תטעו, רק מטעויות לומדים וצומחים. באמת, אל תפחדו, אני אומרת את זה לעצמי, אני בדיוק כמוכם, אני במסע, יש לי עוד דרך ארוכה לפניי, אבל אני משתדלת ליהנות מהדרך ומעכשיו, ולא לפחד, ולהאמין שמכל דבר אני לומדת. אז אני מאחלת לכם בהצלחה, תודה רבה שנתתם לי את הכבוד הזה, אני אוהבת אתכם, תודה לקלילה ולמיכל ולכל המרצים המעולים, ואם יש לכם שאלות כמובן, אני אשמח לענות, בשמחה רבה. וואו. מדהים, ראות, באמת, איזה דרך עשית. אגב, המרצה הספציפית זאת לימור עתד, שאתם כולכם לומדים איתה, נכון? כן, אמרתי את שם. לא, אנחנו לא. מה זה? אנחנו לא לומדים איתה. ואתם תלמדו איתה? כן, ואתם תלמדו איתה, אבל חלקכם לומדים איתה כבר עכשיו, או למדתם את הקורס מערכי שירות, אבל בשנה ב', בסמסטר ב', מתקיים הקורס של לימור מעבירה, שנקרא ניהול קריירה, פיתוח כישורי קריירה, זה הקורס שבאמת ראות מדברת עליו. יצמדו ללימור, חבל על הזמן. במקרה יצא שני חבר'ה מתוככם התקשרו אליי בדיוק עכשיו שנמצאים בשנה ב' ובדיוק דיברו איתי על הקריירה, אמרתי בדיוק בטיימינג הזה, תזמנו את הקורס הזה של לימור, שזה קורס שבאמת עוסק בפיתוח הקריירה שלכם. אתם תעשו שם עבודות בקורס של לימור, לא עבודות תיאורטיות וגם לא עבודות פרקטיות שקשורות למוצרים, מותגים או כל מה שאתם עושים, אלא זה יהיה קשור אליכם ולקריירה שאתם רוצים לפתח. אז באמת תנצלו את זה, ובאמת הנטוורקינג הזה הוא מדהים, הרבה מאוד מהבוגרים שלנו מסדרים עבודה אחד לשני וממליצים אחד לשני, וכמו שראות אמרה גם עושים שיתופי פעולה, וממש ממש ממש כיף, ואני כל כך כל כך שמחה לראות אותך ראות, זה פשוט נפלא. תודה ראות, דיברת ממש יפה. תודה רבה. תודה, תודה, גם אתם. את מוזמנת כמובן להישאר איתנו. בטח, בשמחה. תודה רבה. בטח, ואלך להתקדות. כן, ועכשיו אנחנו נזמין את מאי קיסר שלנו מהמחזור השלישי. הייתה נציגת כיתה יחד עם עקיבא, שגם הוא יעלה ויבוא יותר מאוחר, הוא כבר נמצא פה איתנו. ומאי הייתה עד לאחרונה במשרד יחסי ציבור, נכון? אני עדיין, את עדיין במשרד שהיית קודם? הקורונה גרמה לזה שעובדים שני חצי משרה בשני מקומות שונים. הקימו את המיטב. וואו, מדהים, מדהים, מדהים. זאת אומרת, שימו לב מה קרה פה. מאי, תכף תספר על זה יותר, היא עובדת במשרד יחסי ציבור, אבל בנוסף, אבל הקורונה עשתה את שלה, ואני מבינה שהורידו אותך לחצי משרה. אבל היא מצאה חצי משרה אחרת נוספת והרכיבה, ותראו איך היא עכשיו, איזה רווח מדהים זה להיות עכשיו משני צידי המתרס, גם בצד של משרד יחסי הציבור, וגם בעצם כמו שאת אמרת קודם, ובוודאי תרחיבי יותר, בהמשך, יועצת תקשורת ורכזת השיווק והדוברות של החטיבה לקידום נוער בעיריית ירושלים. איזה הזדמנות מופלאה לקראת בזכות הקורונה. כל הכבוד, מאי. שלום לכולם, זה באמת מרגש להיות פה. גם כי זה נותן פתאום באמת פרספקטיבה על כמה זמן עבר מאז התואר ומה באמת אנחנו מספיקים לעשות. אז הסיפור שלי זה שאני במקור מהצפון עברתי לקריית אונו במיוחד בשביל התואר, יצאתי מהבית של ההורים, הזכרתי דירה מול המכללה עם שותפים, שזה גם חוויה בפני עצמה, וכל הזמן צחקנו שאני מגיעה הכי בקלות בלי לחנות את האוטו ובלי פקקים. הייתי מגיעה בשנה א' עם הקוס קפה הפרחונית שלי מהבית. ואחרי התואר החלטתי שאני עוברת לגור בירושלים, כי באמת עולם יחסי הציבור והדוברות, בעיקר הדוברות מאוד דיבר אליי, ולא יצא לי, כמו שראות הציעה ובצדק, לנסות לעבוד תוך כדי התואר בתחום, הייתי יותר בתחום המחירות במהלך התואר,
ניסיתי לעבור לירושלים ובאמת לחפש את עצמי, ויצא שהתקבלתי למשרד יחסי ציבור שאני עכשיו עובדת בו, רבקה שרגע יחסי ציבור, ממש יום אחרי המועד האחרון, המבחן האחרון בסוף התואר. וואו, אני זוכרת את זה. התחלתי לעבוד שם עוד לפני שהספקתי להעביר את הדירה. ומה שבעצם, ואני עדיין עובדת שם עד היום, שזה בעצם כבר שנתיים וחצי, זה משרד שמתמחה בתרבות, תיירות, כל הדברים שעכשיו עם הקורונה די נעלמו והתעדו, שזה דרש מאיתנו שינוי מאוד רציני בכוח האדם. וקוצצנו, חצי מאיתנו פותרו, חלק עברו לחצי משרה, ואז באמת חיפשתי, כמו שראות אמרה ככה, זזתי בכיסא גם ככה אחרי שנה וחצי בקצת אי נוחות, אז חיפשתי את הדבר הבא, ובאמת התמזל מזלי להיכנס לחטיבה לקידום נוער וצעירים בירושלים, שזה איזושהי כזאת חברת בת של המחלקת חינוך ונוער בירושלים, וזה נתן לי באמת את האפשרות להשתמש א' בעוד כלים שקיבלנו בתואר, שזה פתאום שיווק וקידום בפייסבוק, ויותר עניין של פחות יחץ, פחות עבודה עם עיתונאים, אלא למצוא את הסיפור מהשטח, בעצם להפוך להיות הלקוחה שמוכרת את הסיפור, משווקת אותו, מעבירה אותו באמת לרוני הבוגר, שככה גילינו תוך כדי שאנחנו בוגרי אותו תואר, שהוא עובד בדוברות, הוא ממש יושב במערך הגדול, והוא עושה את הפולאפ עצמו. אז מה שרציתי להגיד גם זה ש... לימדו אותנו המון דברים בתואר, המון. אני הבנתי בדיעבד שזה נגע בכל כך הרבה נקודות, שרק אחרי זמן מסוים מבינים שזה לקח לכל כך הרבה כיוונים. ויחסי ציבור, מה שאולי קצת לא הזכירו אותו, ולמדתי על בשרי, מה שנקרא, זה שזה קצת טלמרקטינג. אתה שולח הודעה לעיתונות, אתה בעצם רוצה לספר את הסיפור המרגש של הלקוח, במקרה שלי זה יכול להיות עמותה שמטפלת נפשית נגיד בניצולי שואה, שכל סיפור שם הוא וואו, ואתה מקבל לא, מלא מלא לא. וכל הזמן אומרים את המושג הזה, להיכנס אם סוגרים לך את הדלת, להיכנס מהחלון, יחסי ציבור זה להיכנס מהמרתף, מהגג, לנסות באמת כאילו להמציא כל הזמן את הסיפור מחדש, הכותרת שתמכור, ובעולם היום, עוד לפני הקורונה, זה נהיה יותר קשה, יש המון תחרות. עם הקורונה זה נהיה אפילו יותר מאתגר, כי היה צריכים משהו יותר סקסי. אם הניצול שואה, נגיד, לא רעב, אז זה לא מעניין. ואם בר רפאלי לא מלמדת אותם איך לעבור את נינג'ה ישראל, אז זה לא מוכר מספיק. אז הטיפ שלי אליכם זה באמת לדעת לקבל לו, לא לוותר, זה באמת עניין של יחסי ציבור, זה באמת משהו שכמות הלא יכולה להוריד אותך, כמו במרקטינג, אבל בסופו של דבר כשסיפור יוצא, ואני לא יודעת אם יצא לכם לראות, אני מקווה שעשינו עבודה טובה, ויצא לכם לראות את העמידה במרפסות בגל הראשון ביום השואה, וההתרגשות שהייתה לאנשים עם תליית שלטים שקשורה ליום השואה, זה משהו שאנחנו הובלנו. ותקשורת בין אישית, זאת אומרת, עם הזמן לומדים שעיתונאים הם אחד, עיתונאי הוא אחד, אנחנו יחסי ציבור הם מיליון, וככל שיש לך יחסי ציבור אנוש יותר טובים, יחסי הציבור שלך יהיו יותר טובים. התקשורת עם העיתונאי, ההרגשה בנוח לשלוח לו את הוואטסאפ, כמה שיותר קשרים, כמו שהזכרנו פה, כמה שיותר... היכרות עם אנשים, יצא לי לעבוד עם מקביל אליי, שלמד בכיתה שלנו, תומר, שעובד בגיטם, ועשינו איזשהו רעיון כזה של שיתוף פעולה ביחד, כמה שיותר היכרות עם יותר אנשים, זה תמיד מבורך, אז גם תהיו נחמדים, תהיו חייכנים, תשמרו אנשי טלפון רלוונטיים בטלפון שלכם, אל תפחדו לשלוח, אני זה וזה, אולי אתה לא זוכר אותי, כי זה יכול באמת לעשות את העבודה, ואחר כך עיתונאים גם פונים אליך, זה שירדפו אחריך ולא אתה תרדוף אחריהם, שזה בעצם ההבדל בין דוברות ליחץ, שביחץ אתה זה שכל הזמן רודף ומציק ומשתדל ומתאמץ, ואתה רוצה שהחומר ייצא והסיפור ייצא, ודוברות לפעמים מנסים קצת לטייח, או לספר את הסיפור אחרת, ועכשיו כשאני עובדת בחטיבה לקידום נוער, אז פתאום הדברים הפוכים, אני רוצה להביא איזשהו סיפור מהשטח,
על נוער שהצלנו מזנות, או נוער שהצלנו מסיפורים מאוד קשים, ופתאום צריכים להבין גם את המורכבות, ואת הבירוקרטיה של העירייה, של הדוברות של העירייה, איך זה יצא, איך זה יתקבל, מי העיתונאי שהכי מתאים לקבל את הסיפור הזה. כל העולם הזה הוא עולם מאוד מאוד אישי, תקשורתי, אמוציונלי, שאני חושבת שמי שקצת, מי שבעצם מתחבר לעולם של פחות מחשבים, אלא יותר מילים ורגש וסיפור, ולמכור סיפור שהוא לא מוצר, אז זה עולם שאני מאוד ממליצה. זהו, אני חושבת שהטיפ הכי גדול זה באמת לחשוב מחוץ למסגרת, לחשוב מחוץ לקופסה, שזה משהו שאני רואה פה על המסך את אבי, שאני זוכרת המון מהקורס שלו. ונורית, כמובן שאני אוהבת בחקשות, נורית, אני ממש אשמח שיהיה לנו איזה שיתופי פעולה בעתיד, ובכלל כל המרצים, אם זה... שעזרו לנו בכל הקורסים, עכשיו פתאום ככה זה יוצא לי לעבוד יותר עם החומרים. עוד משהו שחשוב לי להגיד זה שראיתי פוסטים כאלה ואחרים שקשורים למציאת עבודה, והיה מישהו ששאל האם התואר גרם לכם למצוא את העבודה, האם התואר באמת עוזר למצוא עבודה. אז אני יכולה להגיד שספציפית בעיריית ירושלים נאמר לי אחר כך כשהתקבלתי, שבאמת התקבלתי נטו על סמך התואר, המתחרים שלי היו עם ניסיון בשטח, אבל לא עם תואר מוכח, ומה שהקריאה האקדמית אונו יכולה לתת כתואר, הוא, כלי, הוא סל כל כך גדול של אפשרויות, שמבחינתי זה שיחק לי לטובה פעמיים. אז, אז באמת תיקחו את זה. זה שווה את זה, שווה את המאמץ, אני יודעת שזום זה לא פשוט, אבל אני חושבת שבאמת מי שבחר ללמוד פה עשה את הבחירה הנכונה, זה מוכיח את עצמו, כי באמת קיבלנו כל כך הרבה סוגים של דברים ונגיעות. זהו, אז זה בינתיים המסע שלי, אני רק בת 28, יש לי עוד לאן לשאוף. וזהו, ושיהיה באמת בהצלחה לכולם, גם אם אתם רוצים שאלות בתחום, אז אני זמינה. ומקווה להיפגש עוד 10 שנים בכנס הזה, ולהיות במקומות אחרים, ושיהיה לי יותר סיפורים מעניינים לספר. בטוח שזה יקרה. הרבה לפני עוד 10 שנים. כן, תודה רבה. וואי, ממש אחלה טיפים, תודה רבה. תודה רבה. איזה כיף, תראו באמת כמה שהנטוורקינג כאן הוא חשוב והוא משמעותי. ועכשיו אני כבר רואה כאן את הדובר השלישי שלנו, שאני מאוד מאוד מתרגשת לראות אותו, את עמית אוכדורף. עמית, אתה כאן, נכון? ראיתי אותך לפני כמה דקות? כן, הנה. אהלן, מה קורה? אהלן, עמית, אוי, איזה כיף לראות אותך, איזה מרגש לראות אותך. אז עמית גם, עמית הגיע, גם אני התגעגעתי מאוד, עמית הגיע אלינו עוד כחייל, ספורטאי מצטיין, כדורסלן, מוכשר בטירוף, לא צריך היה, מה שנקרא, לדבר איתו יותר משני משפטים כדי להבין שהוא מהר מאוד יופיע פה לפניכם. הוא יספר גם על המסע שלו, הוא בין השאר גם, בטח יספר גם על הסטאז' שהוא עשה בגוגל, ביוטיוב. אתם יודעים שיש לכם, עומדים בפניכם מערך של סטאז'ים, שאלה המחויבים והטובים מביניכם כמובן מוזמנים לנצל אותם, שעינת דנון מטפלת בנושא הזה. ומיד עם סיום התואר, עמית התברג במשרד הפרסום הגדול בארץ, מקן תל אביב, ששייך לחברת הפרסום הגדולה בעולם, מקן אריקסון, ומהר מאוד הבינו גם שם מי הוא, והוא עכשיו אחראי, הוא כבר סופרוויזר, שזה מה שנקרא, הוא אחראי כבר על קבוצה של תקציבאים, והוא אחראי גם לתקציב בנק לאומי. ובדיוק שמעתי, יש סטודנט שלנו שנמצא עכשיו במשרת סטודנט, סטודנט של שנה ב', נכון יוסי? הוא עכשיו התחיל לעבוד במקן, אז אמרתי לו, אתה מכיר את עמית? הוא אמר לי, כן, כן, כבר ראיתי אותו, עמית הוא כבר בקומה השנייה. אז עמית, כיף גדול שאתה איתנו. בבקשה. קודם כל תודה. בהקדמה, מזל שאנחנו בזום, כי אם לא היו רואים שאני מסמיק. טוב, אני אספר קצת על עצמי. אני סיימתי לפני שנתיים את הלימודים בתואר שכולכם עושים עכשיו, הייתי במסלול ערב. כמו שמיכל אמרה, תכף אני אגיע למה מה מבחינתי התואר נתן לי אל מול העבודה שלי היום, אבל גם בתוך התואר נפלה בחלקי הזדמנות מדהימה לקחת חלק בפרויקט מיוחד שעשו עם גוגל, שבעצם עבדנו יחד עם גוגל ועם ארגוני תרבות בארץ על
בעצם למצוא דרכים לפתח מוסדות תרבות דרך עולמות של דיגיטל וכולי, וזה היה פרויקט באמת מדהים, שתוך כדי הייתי באלם שמתוך הלימודים הצלחתי להגיע לחוויות כאלה. מצאתי את עצמי בפריז במשך שבוע במשרדים של גוגל. מיכל הבריזה לנו ולא הצטרפה, אבל באמת זה, אני אומר את זה כדי להמליץ שכל מה שאפשר לעשות מעבר לקורסים שכולנו עושים וצריכים לעשות, אני ממש ממש ממליץ לעשות, כי... סטאז'ים, כן, כי באמת יש צוות שדואג להביא פרויקטים מאוד מאוד מיוחדים וטובים שנותנים המון. זהו, אני אחרי התואר התחלתי ישר לעבוד במקן, בתור תקציבאי של קבוצת לאומי, והיום אני, כמו שמיכל אמרה, הסופרוויזר של הקבוצה, אחראי על התקציב פרסום ומנהל את כל הפעילות, שמן הסתם זה תקציב גדול עם המון דברים שקורים בתוכו, מפעילויות בדיגיטל, קמפיינים בטלוויזיה, ואני מרגיש שהתואר באמת נתן לי הרבה מאוד כלים בחיבור הזה בין הלימודים לקריירה, גם אם זה מהמקום של רגע הידע הבסיסי שאנחנו צורכים, שנראה לנו מובן מאליו במהלך התואר, אבל בסוף כשאתה נכנס למקום עבודה החדש שלך ומגיע עם איזשהו ידע שנותן לך פער על אחרים ונותן לך באמת הזדמנות להתקדם מהר יותר ולעשות הכל טוב יותר, זה, יש לזה ערך מאוד מאוד גדול לדעתי, ואני לגמרי הרגשתי את זה כשיצאתי מהתואר הזה, ברמת המושגים והמצגות וכל הדברים שלמדנו בתואר, זה מקפצה אוטומטית ודרך להתקדם הרבה יותר מהר. אני חושב שם גם שיש משהו בתואר שלנו שמאוד מתחבר לעולם הפרסום, שהתמיל של הקורסים הוא מאוד מאוד רחב. ובעצם זה מאפשר לגעת בכל הדיסציפלינות שבעצם צריך להכיר בעולם הפרסום. ובסוף, כשאני יושב היום במקן בחדרים עם צוותי מדיה וצוותי קריאייטיב וצוותי דיגיטל וסושיאל ואסטרטגיה, זה בדיוק מה שאנחנו עושים בתואר. אנחנו לומדים הכל וצריכים להבין בהכל ולראות את התמונה הגדולה מלמעלה. אז זה משהו שאני מרגיש שמאוד מנסים לעשות בתואר, ובמציאות זה גם ערך שהוא מאוד מאוד חשוב. אני יכול להגיד על עצמי ש... משהו שמאוד נהניתי ממנו בתואר זה א', כל הנושא של לדבר בפני קהל ורגע ללמוד איך לספר סיפור לאנשים שעומדים מולך. אני הגעתי לתואר בלי, כשהרגשתי שקשה בכלל לעמוד ולדבר בפני אנשים, ויצאתי ממנו עם יכולות אחרות לגמרי, ומצא את עצמי עומד בביטחון מלא מול מאות אנשים לפעמים ומעביר מצגת ומספר סיפור ומספר איזה רעיון ויודע איך לספר אותו ומדבר בביטחון. ואחרי זה זה פשוט הולך איתך קדימה לקריירה, כי בסוף בעולם הפרסום לדוגמה בכל יום מחדש צריך לספר על רעיון הלקוח, לנהל פגישה במשרד, לעמוד בפני קהל, להסביר את הדברים, זה משהו שבתואר לגמרי למדתי לעשות, אז אני ממש ממליץ לכל מי שיש הזדמנות, כי אני מכיר את זה מהשיעורים, לעמוד מול כיתה ולדבר ולספר ולהציג, זה ממש משהו שמאוד ייחודי לתואר הזה לדעתי, ויש לו המון ערך. כמובן המרצים שהם מדהימים והם מהתעשייה, זה בסוף אותם אנשים שתפגשו אחרי זה במקומות שתעבדו בהם ובמשרדים שתעבדו, וגם אם זה לא אותו בן אדם, זה האנשים, זה האופי, זה סוג האנשים, הם בסוף יהיו הבוסים שלכם, וזה נורא כיף שיש הזדמנות כבר בתואר, ללמוד מאנשים שהם ממש ממש מתוך התעשייה ורלוונטיים ומדברים בגובה העיניים. וזה, אני אספר קצת על עולם הפרסום, כי בזה אני עושה כרגע, שאני מאוד אוהב את זה. ואני חושב שהעולם הזה מביא, גם מקבלים המון המון אחריות מהרגע הראשון בעבודה הזאת, זאת אומרת, מי שמפה ירצה להמשיך ולהתקדם לעולם הפרסום, אני חושב שהוא יבין מאוד מהר שזורקים אותך למים ואתה מקבל הרבה אחריות ואתה נמצא בחדרים סופר מעניינים ובשיחות על אסטרטגיה ועל תהליכים של מותגים הכי גדולים בישראל, שזה דברים שהם לא מובנים מאליו, וזה מקצוע שלגמרי מאפשר כבר מהרגע הראשון
להתעסק בעולמות האלה. אני מאוד מאוד נהנה בעבודה שלי מהאפשרות באמת להתעסק במותגים ולהתעסק בקטגוריות, וזה גם טיפ שאני יכול לתת למי שרוצה, שבאמת בעולם פרסום אפשר ללמוד המון על קטגוריות ועל מותגים, שזה רגע לאו דווקא קשור לפרסום, וזה ילך איתכם קדימה. אני נגיד עובד כבר 3 שנים על בנק, או 2 שנים, וזה מבחינתי מתנה לכל החיים, כי אני מאוד מאוד מבין בקטגוריה מסוימת, ואני לא יודע לאן זה ייקח אותי קדימה. יכול להיות שעוד 5 שנים אני לא עובד בעולם הפרסום, אבל כן יש לי איזשהו משהו שקיבלתי תוך כדי העבודה, שהבנה מאוד מאוד גבוהה של קטגוריה מסוימת, שזה מבחינתי ערך שחשוב לנצל אותו כשמתעסקים עם חברות ועם מותגים גדולים. וזהו, העבודה במשרד פרסום היא מאוד אינטנסיבית ומאוד קשה, בעיקר במשרד פרסום כמו מקן, שבאמת יש פה בניין עם כל הדיסציפלינות, שמטפל בה מותג 360, המון חברות בת, המון תחומים שאנחנו נוגעים בהם, עובדים מאוד מאוד קשה, אבל התועלת בסוף והתגמול הוא שווה את זה, כי זה עולם מאוד מיוחד, יש הרבה רגעים שאתה מרגיש ככה שניצחת, ואתה חוזר הביתה עם חיוך גדול, כי הצלחת מול הלקוח, והפרזנטציה טובה, והקמפיין טוב, ונורא נורא אינטנסיבי, אבל ברגע שנכנסים לזה ומתאהבים בזה, זה נורא קשה לצאת מהעולם הזה, ואני סופר... סופר ממליץ למי שמתעניין בעולם הפרסום, שאני מניח זה רובכם, להגיע באמת לצד של ניהול הכוח. וזהו, עוד יש שאלות? אני יכול להמשיך לדבר. יש לי שאלה. כן. אתה התחלת לעשות התמחות כבר בשנה הראשונה? לא, אני עשיתי את ההתמחות שלי בשנה השלישית לדעתי. אבל זה היה מקרי, זאת אומרת, זה לא היה מתוך איזה... זה לא שלדעתי יש ערך מיוחד אם זה בשנה שלישית או ראשונה או שנייה, אני פשוט... זה הסתדר לי בשנה השלישית וגם זה היה התמחות מדהימה, וזהו. אבל כן, כן היה משהו נחמד בלעשות זה קרוב לסוף התואר, כי אז זה קצת נתן תחושה של מין... זה קצת נתן תחושה של... היית יותר בשל לזה? שכאילו היית יותר בשל להתמחות? כן, כי בסוף אנחנו, גם את באה עם הרבה יותר ידע וכלים מן הסתם, לגמרי, וגם בסוף כולנו רוצים לסיים את התואר ולהתחיל לעבוד במקום שאנחנו חולמים לעבוד בו ובתחום שאנחנו חולמים לעבוד בו, והקרבה בין ההתמחות לעבודה האמיתית של החיים האמיתיים, היה בזה משהו מאוד נחמד, כי זה היה מין הכנה נחמדה כזאת לעולם האמיתי, שהוא הרבה יותר אינטנסיבי וקשוח ו... מהבוקר עד הלילה, אבל כן היה בזה, היה ערך לזה שזה שנה שלישית. אוקיי, תודה. במה עשית התמחות, אם אפשר לשאול? אני בשנה שלישית, היה לנו פרויקט של גוגל, שבעצם שיתוף פעולה בין גוגל, הקריה האקדמית אונו, ומשרד התרבות בישראל, שבעצם... מיכל, אם אני טועה את התקניות, אבל נראה לי שאני זוכר את זה. בעצם גוגל יקדו באזור ה-30 מוסדות תרבות מובילים בישראל, מוסדות תרבות, אני רק אסביר, זה יכול להיות קריית ירושלים, שאיתם אני עבדתי, וזה יכול להיות להקת מחול, וזה יכול להיות דברים כאלה, ואז בעצם הצמידו לכל סטודנט איזשהו מוסד תרבות, אני עבדתי מעיריית ירושלים, ואנחנו היינו מגיעים פעם או פעמיים בשבוע למשרדים של גוגל, ובעצם מקבלים המון המון תוכן, מידע והרצאות, גם אנחנו וגם מוסדות התרבות עצמם, הנציגים מוסדות התרבות, כדי לעזור לנו להבין איך אפשר בעזרת פלטפורמה של יוטיוב לקדם את המוסד עצמו. אז נגיד אני הגעתי עם עיריית ירושלים להתמחויות בגוגל, והם בעצם המחישו לנו והסבירו לנו את כל הכלים שפלטפורמה כמו יוטיוב, שזה כמובן של גוגל, יכולה לספק למוסד תרבות, ואיך אפשר לקדם את המוסד תרבות מתוך הפלטפורמה. אז כל תלמיד פתח בעצם ערוץ יוטיוב למוסד שהוא עבד איתו, והתחלנו לעבוד בשיתוף פעולה, אני, יחד עם המוסד. אני נגיד, עשינו להם קונספט של ירושלים של תרבות, העלינו פעם בשבוע תוכן, סרט וידאו שהכנו, שמספר איזה אירועי תרבות
אנחנו ממליצים להגיע אליהם השבוע בירושלים. וככה באמת ניהלנו איזה תהליך מול גוגל ומוסדות התרבות של, של לקדם אותם דרך ערוצי יוטיוב. בסוף, השיא היה שבעצם הייתה איזושהי ועדה, מיכל, תקני אותי אם אני טועה, שבעצם בחרה את חמשת הערוצים שמבחינתם עשו את העבודה הכי הכי טובה, ושלחה אותם לשבוע בגוגל פריז. שלחנו, אנחנו והמנהלים. כן, כי אתם זכיתם, בדיוק אתם זכיתם. במקומות הראשונים, גם רואי גידור שיהיה פה. ובמשך כמה ימים בפריז, הגענו למשרדים, וגם שם המשיכו להסביר איך אפשר בעזרת פלטפורמה כמו יוטיוב, לקדם מוסד תרבות. זה היה באמת פרויקט מדהים וחוויה מדהימה, אבל אני יודע גם על עוד המון המון התמחויות וסטאז'ים, שגם מאוד מיוחדים בפני עצמם, וזהו. נכון. תודה. תודה רבה. כן. יופי, שאלות נוספות לעמית? תודה רבה. תודה עמית, איזה כיף לראות אותך. תודה לך, מיכל. אוהב אותך. בהצלחה לכולם, ואני מחכה לראות את המשרדים, אנחנו מחכים לכם. מאוד. תודה עמית, תודה, אתה מוזמן כמובן יותר. ביי ביי. ועכשיו אני ממש ממש נרגשת להציג את אושרת. אושרת, את פה? אושרת בוגרת מוערכת מאוד ואהובה מאוד שלנו גם, כמו כל אלה שראיתם קודם ואלה שתראו בהמשך כמובן. ומיד לאחר סיום התואר, אם אני לא טועה, ואם לא אז אושרת תתקן אותי, אבל אני פגשתי את אושרת במסגרת העבודה שלה, כי היא התחילה כמנהלת מחירות ברדיו קול ברמה, קדמה שמה, הפכה להיות סמנכלית שיווק ומחירות, השיקה גם את רדיו קול פליי, זה רדיו של קול ברמה לצעירים, וממש ממש לאחרונה, הודיעה לי כבר, ממש, זאת אומרת, הייתה איזה שלב, היא אמרה לי, תקשיבי, אני כבר מחפשת, תפקחי אוזניים, לא עבר שבוע, וכבר שמעתי שהיא מנהלת מסחר וועידות ברשת 13, אז אושרת, אנחנו מאוד מאוד שמחים שאת איתנו, והבמה שלך. קודם כל, אני מאוד מתרגשת. זה מחזיר אותי לבית שלי, קריה אקדמית אונו, שאני מאוד אוהבת. לראות את מיכל, שזה בכלל דבר בפני עצמו, אני אוהבת את מיכל, מעריכה, כיף לכם שיש את מיכל, את כלילה המקסימה, וראיתי שגם נורית נמצאת פה, שאני מעריצה גדולה שלה, היא אפילו לא יודעת, אבל אני מעריצה גדולה שלה, ולמדתי ממנה המון המון המון. אני אספר קצת על עצמי, אני אימא לשישה ילדים, הגדולה שלי אילה, הקטן אורי בן שנה, הגדולה בת 15 והקטן בן שנה. התחלתי את העבודה שלי, אני גרה בגבעת זאב, התחלתי את העבודה ברדיו קול ברמה, שזה בבני פרק, בבניין מכון מור, ונסעתי במשך 11 שנה, הלוך חזור, הלוך חזור, התחלתי שם, מיכל לא יודעת, אבל התחלתי שם עוד לפני מנהלת, מנהלת מחירות, מנהלת תיקי לקוחות, התחלתי בתור מזכירת מערכת, הגעתי לשם ממש מכלום, לא ידעתי מה אני רוצה עוד מעצמי, והתחלתי ברדיו, ולאט לאט התקדמתי, כן, לאט לאט התקדמתי, אהבתי מאוד את הרדיו, אהבתי תקשורת, אני אוהבת תקשורת, זה משהו שמאוד מושך אותי, והייתי מנהלת תיקי לקוחות כמה שנים, ואז אני זוכרת שאחותי אמרה לי, אחותי למדה ראיית חשבון בקריה האקדמית באונו, ואחותי אמרה לי, את חייבת לעשות תואר, אז מה אם את מצליחה, ואז מה, אבל את חייבת ללכת לעשות תואר. אמרתי, תקשיבי, ומה אני אעשה? אני מתלבטת, מה עכשיו? יש לי, היו לי כבר 3 ילדים, עבודה אינטנסיבית, ברדיו, נסיעות, כל יום, איך אני אשלב בתוך זה את התואר? אמרתי, יאללה, אני עושה את זה. ראיתי תחום שמחובר אליי ואני אוהבת אותו, ואמרתי, אני אעשה את זה רק בשביל הנייר שקוראים לו תואר. בטח הם לא יחדשו לי הרבה, כי אני נמצאת כבר ברדיו, ואני מכירה פרסום, ועושה ללקוחות, ועושה גם עובדת מול לקוחות מהמגזר הכללי, מעבירה אותם, מביאה אותם לראשונה למגזר החרדי, שצריך לעשות להם את האדפטציה ואת הכל, את כל ההתאמות הנכונות והכל. לא חשבתי שאני מאוד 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 אלמד, אבל טעיתי, וטעיתי בענק. חשבתי שהתואר הזה זה יהיה באמת רק בשביל
להגיע כמה פעמים שצריך, המינימום וזהו. אבל לא ויתרתי על אף יום, אני לא זוכרת, אני זוכרת שפעמים נדירות, אולי שאח שלי התחתן לא הגעתי. אם נורית זוכרת, אז שבועיים אחרי לידה, הגעתי נכון. עם תליה לשיעור שלה, כי אמרתי, אין מצב שאני מפספסת את השיעור של נורית, שממש אהבתי, למדתי מכל משפט שלה, מכל ניואנס שלה, ממיכל גם, שזה היו חוויות מטורפות בשיעור שלה וכלילה, ובכלל כל השיעורים, היה לנו את אביב בושינסקי ואת יוסי יהושע, וכל המרצים אורחים והכל, נהניתי מכל רגע, לא ויתרתי, פשוט לא ויתרתי, עם כל הנסיעות מגבעת זאב לאור יהודה, לעבודה, לרדיו והכל, לא ויתרתי, נדירות הפעמים שבאמת ויתרתי על הלימודים. אני יכולה לספר המון, אבל אני אגע בדברים שבאמת, מישהי ממש כשנכנסתי לזום שמעתי שהיא אמרה, לכו עם ההרגשה שלכם, עם מה שאתם אוהבות, אל תהיו באזור נוחות שלכם, תלמדו לצאת משם. אז אחד הדברים שבאמת קרו בחודשים האחרונים זה ש... לא, אני 11 שנים הייתי ברדיו, ולפני 10 שנים הייתי אצל לקוח, ישבתי אצלו משרד פרסום, נראה לי, הכי גדול במגזר החרדי והדתי. ודיברתי איתו על איזשהו פרויקט חדש שאנחנו עושים ברדיו, ודיברתי בהתלהבות והמון תשוקה, והוא אמר לי, רגע, תעצרי רגע. איך 10 שנים את ברדיו, ומהיום הראשון שאני מכיר אותך ברדיו עד עכשיו, את מדברת בכזאת תשוקה וכזאת אהבה לרדיו. איך זה לא נגמר לך כל השנים האלה? אז אמרתי לו, תקשיב טוב, ביום שזה ייגמר לי, אני אקום ואלך. לא משנה כמה שכר, מה השכר שלי יהיה, לא משנה לי שום דבר, לא משנה מה יהיה. ביום שזה ייגמר לי, ביום שאני אקום בבוקר ואני אגיד, אני לא אוהבת את זה, זהו, אני רוצה שינוי, אני אעשה את זה. באמת שלא חשבתי, אבל בחצי שנה האחרונה היו לי הרבה ככה מחשבות של זהו, הרגשתי שאני רוצה לעשות איזשהו שינוי, רוצה לעבור גם למגזר הכללי, הייתי כל השנים שומעים אותי? כן, שומעים ורואים מעולה. אז איפה הייתי? רגע, סליחה. הרגשתי שאני רוצה לעשות שינוי, התחלתי לחפש וממש ממש בקטנה, אני זוכרת שהייתה לי שיחה עם מיכל, אמרתי למיכל תפתחי עיניים, תראי מה את מוצאת, ומיד קיבלתי הצעה להגיע לפה לרשת 13, אני מנהלת מסחר ועידות כאן, אני אוהבת מאוד מאוד את המקום, אני נהנית מהשינוי הזה שהוא, רציתי מאוד להישאר בתקשורת, בכל התחום הזה אני אוהבת אותו, ו... אני מאוד שמחה שהגעתי לפה וטוב לי ותעשו ואל תפחדו משום שינוי ושום דבר, נכון, היה לי בתור סמנכ"ל שיווק ומכירות ברדיו, אז השכר היה באמת שכר גבוה מאוד ומאוד אנשים מאוד מוערכים ואהבתי וזה בית שלי וגדלתי בו, אבל החלטתי אחרי תקופה שזהו, שאני רוצה להמשיך ואני רוצה לגדול ואני רוצה להגיע למקום אחר, אל תפחדו לעשות את השינויים האלה ושינויים נכונים ושינויים שהם בסוף טובים לכם, טובים לנו. וזהו בגדול, מישהי שאלה אותי על כל הנושא של השילוב, עם בית, עם ילדים, עם קריירה, עם הכל, אז תמיד אמרו לי איך תוך כדי לימודים, גת והכל, זה דברים שעוד פעם שאתה רוצה, השמיים הם הגבול, ואני חושבת ש... הקריה האקדמית אונו ומיכל במיוחד נתנו לנו את ההתאמות הנכונות ואת הכלים הנכונים ואת הבית הזה שהגענו לשם ופשוט הרגשנו שזה החממה שלנו ועד היום אני בקשר עם מיכל, מיכל מגיעה לאירועים שלי, לבריתות של הילדים שלי, לבת מצוות של הבנות שלי. תמיד, אני אף פעם לא מתפססת. זהו, אני רוצה, יש לכם שאלות, משהו, אני האמת מתרגשת עדיין, אבל אם יש לכם שאלות או משהו, אני בשמחה מוכנה לענות. טוב? אז אושרת, איך הבאת את כל אנחנו נגיד הרבה לומדים שיווק ויחסון ופסיכולוגיה וכל הדברים האלה.
איך הבאת את הידע שלך הלכה למעשה בעבודה? כי זה הרבה תחומים שאנחנו לומדים כאן, והייתי ככה רוצה לשמוע. אני אגיד לך מה, לפני זה קפצתי ואמרתי שהגעתי לרדיו, חשבתי שהעבודה בפועל, ההתמחות היא זאת שבעצם, אצלכם זה התמחות, אבל אני הייתי כבר בתוך הרדיו וידעתי, ברגע שאתה בלימודים, זה הפך את כל הידע שלי לרק יותר מקצועי. את שואלת, איך, אני לא הבנתי כל כך מה את... איך הבאת את הכל לידי ביטוי? כי נכון, הגעתי מידע מסוים, אבל האם הרגשת ששינית משהו, שהלימודים שינו לך? כן, הם שינו לי לגמרי, כשהייתי הולכת ללקוחות, מסבבת להם גם את הרדיו, משווקת, כל הדברים האלה, הם הפכו את זה למשהו מאוד מקצועי. אם זה ברמה של לעשות התאמה למגדר, אז גם ב... אני לא יודעת מה אצלכם, אבל אצלנו עשינו הרבה דברים שהם היו... לקחנו קמפיינים שהם היו כלליים והפכנו אותם למותאמים למגדר בעניין הזה, בדבר הזה עשיתי את זה המון ברדיו. מעולה, תודה רבה. שיהיה לך המון בהצלחה. תודה. טוב, יופי, המון המון תודה, תודה רבה לך אושרת, איזה כיף, כיף ללוות אותך. הנה אני רואה שכאן מוחאים לך כפיים. ואני כבר רואה כאן את הדובר הנוסף שלנו שסיים את הלימודים שלו ממש ממש עכשיו, רועי גידור, נכון רועי? אתה פה איתנו? נכון? רועי ממש סיים את לימודיו עכשיו, ממש במחזור האחרון שסיים עכשיו ביוני, והוא גם הוא, מה שנקרא, כבר מה, אני חושבת שמהשבוע הראשון שפגשתי אותו בלימודים כבר הבנתי לאן הוא יגיע, הוא יגיע עוד הרבה יותר רחוק, זה ברור לי לחלוטין, וכיף לראות אותו. ורועי היום הוא מנהל הרכש והשתת בחטיבה העסקית של קבוצת פוקס. רועי, בבקשה. כן. שלום לכולם. קודם כל, האמת, אמנם סיימתי לא מזמן, אבל זה מרגיש המון המון זמן. הספקנו הרבה, היה גם הרבה בחירות בתקופה האחרונה, ואני תכף אספר למה זה גם השפיע עליי. אז קודם כל אני בן 26, אני גר בתל אביב, אני סיימתי את התואר לפני, בסוף שנה שעברה בעצם, והמסלול שלי היה די אינטנסיבי אני אקרא לזה, השקעתי בהתחלה המון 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 בלימודים, נהניתי מהתואר, עניין אותי בעיקר עולם השיווק, זה העולם ששאפתי לעסוק בו, באמת בסוף השנה הראשונה התחלתי התמחות בגוגל, שנראה לי עמית כבר סיפר לכם עליה, אז הוא חסך לי את הפירוט, אבל זה היה התמחות מאוד מאוד משמעותית, שלמדתי ממנה המון, ונתנה לי באמת כלים וניסיון להתחלת הניסיון התעסוקתי שלי, שזה משהו שאני ממליץ באמת לכל אחד ואחד מכם, להתנסות תוך כדי התואר, לעבור מהתיאורטי לפרקטי, יש לזה מאוד מאוד משמעות היום בחיים המקצועיים, תואר זה דבר מאוד חשוב, מאוד נחמד, מאוד כיף, מאוד מלמד, אבל בעולם של היום ניסיון הוא משהו מאוד מאוד חשוב, ולכן אני, כמו שהצבתי לעצמי כחלק המטרות שלי, להתחיל להתנסות תוך כדי התואר, אני גם משהו שאני ממליץ לכם. אתה עשית אפילו עוד התמחות, נכון? נכון, עשיתי אחרי ההתמחות בגוגל, אז בעצם בשנה השנייה התחלתי התמחות בכחול לבן, מפלגת כחול לבן, שהיום כבר לא כך גאים להגיד את השם הזה בכל, אבל היה למפלגה הזאת מטרה חשובה. אני שמחתי לקחת חלק בפרויקט בעצם בקמפיין הזה. הקמפיין היה מאוד מוצלח, אין מה להגיד. נכון, היה צבר הרבה עד, היה הרבה רוח של שינוי. לא משנה, יש פה המון המון אנשים, אז לא ניכנס לפוליטיקה ולא נדבר על מה נכון ומה לא נכון, אבל בכל מקרה זה היה, אז בעצם בשנה השנייה התחלתי גם התמחות בכחול לבן, בתור אחד מהמובילים של מטה הצעירים, הקמנו מטה צעירים שבעצם מוביל את המפלגה וגייס עוד ועוד אנשים, בקמפיין השני כבר התחלתי לעבוד שם במשרה מלאה, בתור חלק מהלשכה של בני גנץ, אחראי על התקשורת ועל תיאום התקשורת. ולפני זה, בעצם בין שתי ההתמחויות, התחלתי משרת סטודנט בחברה שקוראים לה KPMG, סומך הייקין, שהאמת שזו משרה שהגעתי דרך המכללה,
יש לכם איזשהו, איך קוראים לזה, עמוד משרות כזה במכללה. בין של יש תהליך בין קריירה. נכון. אז אני במשך כמה חודשים ממש אמרתי, טוב, זה הזמן שלי, שנה שנייה של הלימודים, להתחיל למצוא עבודה, לקבל ניסיון, לקבל קצת באמת את הפרקטיקה, ובסוף הגעתי דרך המכללה למשרד, במשרד סטודנט, שילבתי לתוך כדי הלימודים, בתור עוזר למנהלת שיווק שם בחברה, וזה חיבר לי קצת את העולמות של הלימודים לעבודה. זה מה שנקרא, עשיתי את הקמפיין ואת העבודה של KPMG ביחד, תוך כדי, בו זמנית, ובאיזשהו שלב עזבתי את ה-KPMG לטובת הכחול לבן, חשבתי שאני אמשיך בפוליטיקה ושזה העולם שהכי מעניין עכשיו והכי תוסס וזה מה שעניין אותי. הייתי שם בסופו של דבר שנה, ובקמפיין השלישי כבר לא הצטרפתי ואמרתי שאני רוצה לצאת לדרך חדשה בעולם, בעולם העסקים יותר. והגעתי לפוקס. בפוקס בעצם היום אני מנהל רכש של בעצם בחטיבה העסקית של הקבוצה, קבוצת פוקס היום מ-19 חברות, שכולם בעצם היום פונות לצרכן הסופי, אם זה נייקי, פוטלוקר, מנגו, אתם בטח מכירים את רובם. סליחה, היה לי טלפון. ובעצם החטיבה העסקית פונה לחברות במשק, היום אנחנו עובדים מול 2,000 חברות, אם זה חברות הייטק, אם זה עיריות, אם זה בנקים, באמת מנעד רחב של ארגונים וחברות, ואני בעצם אחראי על, יש לנו אתר סחר שאנחנו מקימים בימים אלה, אנחנו עובדים עליו כבר למעלה משנה, אני בחברה שנה, ואנחנו אומרים להשיק את האתר הזה בקרוב, ואני כמנהל רכש אחראי על בחירת הספקים שהם נכנסים לאתר, בחירת המוצרים, בעצם יצירת שיתופי פעולה חדשים, ניהול מסע ומתן, קביעת המחירים באתר, שעכשיו אני קצת אחבר אתכם לאיך זה קשור לתואר, אז בעצם עולם הסחר ועולם הרכש בסופו של דבר מאוד חופף לעולם השיווק, כי אתר אונליין, היום כמו שאתם יודעים בעצם הכל קורה באונליין, כל מי שהיה לו חנויות או פיזיות או בקניונים, דברים כאלה, עובר לעולם האונליין. ובעולם האונליין יש הרבה שיווק בסופו של דבר, איך לקדם מוצרים ואת מה לפרסם ובאיזה מחיר ואיך לגרום לצרכן לקנות את המוצר שלך ולא באתר אחר. וזה חלק מהאסטרטגיה שאני בונה יחד עם מנהלת שיווק שלנו והתוכן שלנו. וזהו, היום אז בעצם כמו שאמרתי, אני עובד שנה בחברה, אני מנהל למעלה מ-100 ספקים, וזהו, אם הייתי נותן לכם כמה דגשים שאני רואה לנכון כזה, שמעתי פה את כולם עם נותנים המלצות, אז אני מתחבר לזה. אז באמת, כמו שאמרתי, זה צבירת ניסיון, שאני חושב שזה משהו שאני עזר לי כדי להתקדם אליו, בסוף המטרה של כולנו לעשות תואר ולמצוא עבודה שאנחנו אוהבים ולהתקדם, ואני חושב שזה משהו שהוא חשוב, כמובן ללמוד ולהשקיע תוך כדי. הניסוי ותהייה, בסוף תוך כדי תואר רוב האנשים, גם אני, כשנכנסתי לתואר הזה, ידעתי שאני מתחבר לקורסים ולתוכן, אבל לא ידעתי מה אני רוצה לעשות. עצם זה שיש לכם התמחויות ואתם יכולים, באמת ניסוי ותהייה, לראות מה הדברים שמעניינים אתכם ואיזה קורסים יותר מושכים אתכם, זה ייתן לכם את הכלים באמת למצוא את המקצוע שאתם אוהבים, וזהו, כמה שיותר לעשות וליזום ולהתעניין, וכמה שתקחו יותר חלק בשיעורים ותחברו עם המרצים, אז גם באמת זה יעזור לכם בהמשך. כן, נכון, דרך אגב, אני באמת ככה מסתכלת עליכם ככה בגלריה, של הפרצופים, ואני באמת רוצה לומר, דובר קודם באמת גם על הקטע של מצגות, ולדבר מול השיעורים, גם בזום. אל תתבלבלו חבר'ה, בזום אנחנו זוכרים אתכם לא פחות, הנה רואי, אגב, הוא מהסטודנטים שלמדו גם בזום, נכון? נכון, בסמסטר האחרון. כן, אבל שתדעו שאנחנו בזום רואים אתכם מצוין, לא רק שאנחנו רואים אתכם מצוין, את אלה מכם שמי שלא עולה עם המצלמה וזה, אז אנחנו לא נכיר אותו. אנחנו לא נוכל לייצר איתו קשרים במערכות יחסים, אבל מי שנמצא בזום עם הפנים שלו ומשתתף ופעיל
אנחנו אפילו זוכרים אותו יותר, מכיוון שגם השמות שלכם, מה שנקרא, נמצאים שם. אז אל תפספסו את ההזדמנות הזאת, אנחנו כולנו באמת באמת מאוד מאוד רוצים כבר לפגוש אתכם בקמפוס, אבל אני חושבת שכן למדנו בשנה האחרונה המטורפת הזאת, גם לתת לכם את הידע וגם את ההתנסות, וכל מי שכבר גם יעשה איתי את הסדנה בסמסטר ב', אתם תציגו גם בזום, אולי כבר לא בזום, אבל גם אם כן תציגו בזום, כאלה שעשו את הסדנה איתי בשנה שעברה בסמסטר ב', שכן הייתה בזום, הציגו מצגות מרהיבות ונפלאות ובלטו, ולכן באמת, אם אתם שואלים את עצמכם, אם יש פה, כשאומרים לכם שיש את ההזדמנות להציג וכל הדברים האלה, ואתם חושבים שהזום מפריע לזה, אז הזום לא מפריע לזה. אפשר לעשות את זה גם היום, בעידן הדיגיטלי, למרות שזה, איך אומרים, אנחנו עדיין מאוד מאוד נשמח כבר לראות אתכם גם פיזית, אבל זה אפשרי גם בזום, אז תעשו את זה. ורואי, זו גאווה גדולה, כיף לראות אותך כאן, אתם לא רואים... תודה רבה, כיף לראות אותך, מיכל. איזה כיף, אני קוראים אותו, אתם מבינים שליד בני גנץ הוא היה היחיד שהיה בגובה שלו? אז ממש ממש איזה כיף שאתה חלק מאיתנו ושאתה ככה ממשיך ופורט. כיף לי, כיף לי. תכף נגיע לתואר שני, עוד קצת. מחכים לך. לגמרי. טוב, אם יש שאלה או אם מוזמן, אם לא, אז... כן, חברים, בבקשה, תנצלו את ההזדמנות. וואי, יש לי שאלה, אפשר לשאול? כן. ניהול רכש זה די משהו שונה שעד מה שעשית עד עכשיו. אז זה כן מתחבר לך, כי עשית קמפיינים והיית כאילו די בדברים אחרים, אז אתה מרגיש שדברים שעשית, זה כן מתחבר לך עכשיו ברכש, או שזה עולם אחר גם? זה די שונה, כן יש דברים חופפים, כמו שאמרתי לך, כמו שאמרתי בעצם בנושא של הסחר באונליין, זאת אומרת, איך לשווק את המוצרים, מה לקדם קודם, באיזה צורה, אז זה דברים שכן התחברו לי, זה די חופף, לא דווקא בקמפיינים, אבל נגיד שעבדתי ב-KPMG, אז כן, שם היו דברים חופפים. בקמפיינים יצא לי בעיקר לעבוד מול משרדי פרסום, או להוריד בריפים וכל מיני דברים כאלה, אבל זה היה עבודה, זה היה כאילו היה האחוז הקטן בעבודה. זהו. תודה. בכיף, בהצלחה. עוד מישהו? חברים? תודה רבה, בהצלחה לכולם. אלוף, תודה רבה. שמחה וגאה להציג את הבוגרת הבאה שלנו, שאפרופו דיברנו על סטאז'ים, אז נכון שתמיד אנחנו אומרים לכם שעינת מציעה לכם סטאז'ים, אבל אם אתם במקרה יש לכם נגישות לאיזושהי חברה, שיש בה מה שנקרא... שמוכנה לקבל אתכם לסטאז' והיא חברה רצינית, אז אנחנו בהחלט בודקים, ואם היא עומדת בסטנדרטים, אנחנו תמיד שמחים לאפשר. אז זכויות יוצרים לדבר הזה, מגיעים לשירן, תגידו לה תודה. כי שירן מההתחלה ידע מה היא רוצה, והיא, את מהמחזור השני, נכון? השני הוא השלישי. מהמחזור השלישי. ושירן הגיע ו... הצענו את רשימת הסטאז'ים, אז לא היו לנו כל כך הרבה סטאז'ים וכל כך הרבה סטאז'ים שווים כמו שיש לנו. זה היה רק בכנסת. זה היה רק אחד בכנסת, כן. ושירן התקשרה אליי ואמרה לי, תקשיבי, אני מצאתי לעצמי סטאז' בדיגיטל של רני רב, ואנחנו בדקנו את זה וכמובן השארנו את זה, זה היה נראה שבהחלט יכולה ללמוד שם ולהתארם. אז באמת שירן התחילה את הסטאז' הזה, בסגירת מעגל, ותכף נספר גם על הקריירה שלה שלא קשורה לסטאז'ים, גם בתואר השני שהיא עכשיו מסיימת אצלנו, גם שם יש אפשרות לסטאז' וגם שם היא מצאה לעצמה סטאז' בחברת סטארט-אפ, אז היא פשוט אלופת היוזמות, ובזכותה באמת הבנו שבאמת אין שום סיבה שאם סטודנט, גם לכם הרי יש קשרים, במסגרת הקשרים שלכם מוצאים לעצמכם סטאז' שהוא ראוי והוא טוב, אז אנחנו מאוד מאוד שמחים, יותר מאשר שמחים אפילו להוסיף אותו למערך הסטאז'ים שלנו, אז אתם בהחלט בהחלט מוזמנים. אז היא עבדה, התפתחה מאוד, פתאום היא כבר עזבה גם את יולו, תראו אנשים שמתפתחים חבל על הזמן, והשיקה את קו המוצרים המדהים של תנובה אלטרנטיב, עם כל המוצרים של תחליפי חלב לסויה,
ואז היא התקשרה אליי ואמרה לי, תקשיבי, יש משרה בנספרסו. ראיתי שאת חברה בפייסבוק של סמנכלית השיווק, שאצלה אני צריכה להתראיין. אמרתי לה, לא רק שאני חברה שלה, היא בוגרת שלנו, יפית מנטין, היא מלמדת אצלנו בתואר השני, והיא גם חברה אישית. אז דיברתי עם יפית מנטין, ויפית היא סופר מקצועית, כמובן שהיא מאוד שמחה לשמוע המלצה ממני, אבל מה שנקרא המלצה ממני זה תנאי לא מספיק, זה רק יכול לקדם, אבל כמובן היא פגשה את שירן, ושירן התקבלה לעבודה, והיא עובדת שם היום בנספרסו, ואנחנו מאוד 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 גאים בה ואוהבים אותה, ושירן, הבמה שלך. תודה מיכלי, איזה כיף, אני כל יושבת פה ומסמיקה. אני מאוד מאוד מתרגשת קודם כל, זה פתאום להיות בצד השני ולהיות בצד השני של הכיסא, אז אני באמת מתרגשת מהמפגש הזה. אני אנצל את ההזדמנות באמת מיכל להגיד לך תודה. מצטערת אם אני הולכת להביא לך עוד אנשים, אבל תעזרו במיכל, באמת, רגע, זה הטיפ הכי גדול שלי, היא מדהימה, היא פה בשבילכם, היא נותנת, היא תומכת, בין אם זה רגע שאלת התייעצות, או גם באמת כמו שהיא סיפרה כרגע שזה משהו שעזר, ואני בטוחה שנתן ליפית עוד איזושהי הרגשה טובה לקבל אותי לתפקיד, אז תעזרו במיכל, היא מדהימה, ובכלל, בכולם, בכלילה, ובכל המרצים, וגם אבי ולימור, וכל מי ששם הם מרצים מדהימים, שבאמת עזרו לי בכל הדרך. אז תודה, תודה מיכל, באמת, אני חושבת שבכל הזדמנות אני אגיד לך תודה, הרבה מזה בזכותך. אז אני כן רוצה, למרות שמיכל ככה שיתפה, אני כן אספר על המסלול שלי. קודם כל אני אשתף על עצמי, אז קוראים לי שירן, אני בת 29, נשואה לאלון, גרה בגבעתיים. התחלתי את הדרך שלי באמת בתואר, בכלל אני ידעתי שאני רוצה שיווק, ידעתי שאני רוצה פרסום של העולמות שאני מחפשת, וממש במקרה דרך חברה שלי שמעתי על התואר הזה. התחלתי את התואר גם שעדיין לא היה אישור של המל"ג, באיזשהו חשש שאולי יום אחד ימירו אותנו למנהל עסקים, אבל למזלנו לא, היה אישור של המל"ג, והמשכנו. אתם כבר הרבה אחרי זה, אתם כבר אחרי הסמכה, חברים. באנו בשנה הראשונה, זו הייתה שיחה שלמה של מעבירים אותנו, אנחנו נהיה מנהל עסקים, אנחנו לא מנהל עסקים, היה שם, היו שם הרבה שיחות. מה שקורה, רק אני אסביר את זה, מה שקורה זה שכשמגישים למל"ג תואר חדש, שאנחנו הגשנו אותו אז, אז מה שקורה, יש איזשהו תהליך שצריך לעבור. בעצם התהליך הזה הוא תהליך של שלושה שלבים. יש תהליך, בשלב הראשון אתה מקבל אישור לפתוח, בשלב השני אתה מקבל הסמכה זמנית, ובסוף אתה מקבל הסמכה קבועה. אתם כבר בהסמכה הקבועה. לפני ההסמכה הזמנית, בשנה הראשונה, בשנתיים הראשונות, בעצם כמו כל מוסד להשכלה גבוהה, בעצם יש ועדה שמלווה, ואנחנו, המוסד, נמצאים בתקופת מבחן. ואז מה שקורה, המועצה להשכלה גבוהה מגנה לסטודנטים שהתחילו מסוג של מסלול כזה חדש, שעדיין לא, אין לו הכרה, מה יקרה אם המוסד לא יקבל הכרה? אז נותנים להם מטריית ביטחון, ומטריית הביטחון זה אומר שאם חס וחלילה המוסד, וזה קרה במוסדות אחרים, לא אצלנו תפתחו כמובן, כי אנחנו מאוד היינו צמודים למה שהבטחנו למל"ג שנעשה, ואז באמת צריך לתת מטריית ביטחון, שזה אומר שאם חס וחלילה המוסד לא מקבל את ההסמכה, יש מוסד אחר שקולט את הסטודנטים לשורות שלו. למשל, אתם אולי שמעתם, אתם אולי יודעים, למשל בשנקר זה קרה פעם, היה איזשהו מסלול גם בבר אילן, המרכז ללימודים אקדמיים שנסגר עכשיו, אז הסטודנטים שלו התחלקו בין מוסדות שונים, זה מאוד מאוד קשה ולא פשוט, אבל לנו הייתה מטריית הביטחון שבעצם שירן מדברת עליה, אנחנו אמרנו, אצלנו עוד יחסית זה יותר פשוט, כי יש לנו את ההתמחות בשיווק ופרסום בפקולטה למנהל עסקים, אז במקרה הכי גרוע, זאת מטריית הביטחון שלנו, ואז הסטודנטים יעברו לשם ויצטרכו לעשות את השלמות כאילו של התואר וכו'. אבל כמובן שתפו תפו תפו זה לא קרה, קיבלנו את ההסמכה הזמנית, אז עברנו גם אותה, אתם כבר נמצאים בתואר עם הסמכה קבועה. אז אנחנו כל כך ווואי, וכמה באמת עברנו עם הדבר הזה, חבל על הזמן, וזהו, והנה. אז באמת זה כיף להיזכר, וגם מבחינתי, עכשיו יתכן, שאני כבר כל כך מרגישה, גם קודם לא חוששתי על הרבה מאוד ביטחון, כי ידעתי שכל מה שהבטחנו למל"ג שנעשה, עשינו.
אם זה לכל שיטות המדידה והערכה שלכם, אם זה סגל המרצים שהבטחנו, כל הדברים האחרים ויותר, והנה הזה, אבל את מזכירה לנו את המסלול, וואו, נהדר. כן, כן, באמת היה. כן, זה באמת שחווינו. כן. אז באמת לשמחתנו התואר נשאר כמו שהוא, כי קיבלנו את כל הכלים שכשנכנסנו לתואר רצינו לקבל וקיווינו לקבל במסגרת הקורסים השונים, אז באמת הכל נשאר כמו שציפינו שזה יישאר. שאני חייבת רגע להגיד שוב מהצד, מהמקום האישי והקטן שלי, שהתואר נתן לי המון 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 כלים, שאחר כך במסלול, בתפקידים הראשונים שלי, באמת הרגשתי שעם כמה קלישאתי שזה נשמע, באמת הרגשתי שהכלים האלה נתנו לי המון המון ידע ויכולת להתחיל את התפקיד החדש שלי במקומות, כאילו הגעתי כבר מתפקיד אחר, זאת אומרת, בגלל כל העבודות והפרקטיקה שיש בתואר, אז באמת התפקידים שהתחלתי כבר היו, הגעתי עם איזשהו ידע, בין אם זה רגע שימוש במונחים הנכונים, או איך עובד בריף, ואיך כותבים בריף, ומה התהליך, אז כל ה... זה באמת המון כלים שמקבלים בתואר, ותנצלו אותם, ותיקחו את כל המשאבים שאתם יכולים, ואת כל סל הכלים שאתם יכולים מהמכללה, מהתואר ומהמרצים, שיש להם המון המון ידע. אני בתואר עשיתי התמחות, עשיתי את ההתמחות שלי, כמו של מיכל אמרה אצל רני רב, בחברת הבת שלו, יש לו חברת בתחום הדיגיטל, שזה רב מדיה, אז הגעתי אליהם והחלטתי לעשות את התחום שם, כי באותה תקופה חשבתי שהעולם הדיגיטל זה באמת העולם שאני רוצה להיות בו, זה העולם שמעניין אותי, ואמרתי, זאת ההזדמנות שלי רגע לבדוק אם זה העולם שמושך אותי, מה שרב עשו, הם באמת מנהלים את כל הסושיאל והרשתות החברתיות של כל מיני מותגים שונים. אז אני קיבלתי כמה מותגים שהם שלי, שאותם ניהלתי וקידמתי, ואני חייבת להגיד שזה רגע לצאת מהמסגרת לימודים, לעשות משהו שהוא אמיתי, כמו החיים האמיתיים במרכאות, וקיבלתי משם המון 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 כלים. הכרתי אנשים שכבר שמעתם מהקודמים שהציגו, להכיר אנשים, ליצור קשרים עם אנשים, זה אחד הדברים הכי, הכי, הכי חשובים, במיוחד בתחום הזה. ושם הייתי חצי שנה, בעצם במסגרת ההתמחות, שכשיצאתי מהתואר, די הייתי מוכוונת מטרה, ידעתי שעולם השיווק זה העולם שמעניין אותי, זאת אומרת, צד לקוח. אבל כדי להגיע לצד לקוח, אתה שנייה צריך לעשות שנה או קצת יותר בעולמות המשרדי הפרסום. ובאמת התחלתי את הדרך שלי במקן, שאני עברתי למקן ואלי, הייתי במצפה רמון, פשוט לאלון ואלי, הסטארט-אפ שלו ישב בדרום, וראינו את זה כהזדמנות, שבמקן הייתי, במשך שנה הייתי תקציבאית, קיבלתי את התיק הכי גדול של מקן לאותה תקופה, דינמיקה סלולר, היה לי את ג'ון ברייס, ובעצם במקן עשינו את כל התהליך, לא יודעת עד כמה מכם חוויתם, אבל באמת את כל התהליך שעושים, שלקוח פונה אליך עם קמפיין, עם מהלך, אתה צריך לכתוב לו את הבריף, את הבריף האסטרטגי, לשבת מולו, ואז מתחיל כל הפינקון של הנהירות, של החשיפה, של המשפח השיווקי, כל התהליך הזה. ואחרי שנה אמרתי, אוקיי, אני רוצה רגע לראות אם עכשיו אני מצליחה לעבור לצד לקוח, שזה באמת היה הוויז'ן שלי והמקום שרציתי להגיע אליו, והתקבלתי לתנובה. בתנובה התחלתי כג'וניורית, הייתי אחראית על כל תחום המעדנים, בדגש על יולו, היו לי ביולו המון המון השקות, בדגש על יולו קצפת, ולאחר מכן קודמתי לתפקיד של מנהלת מותג, והובלתי את כל המהלך של תנובה אלטרנטיב, שזה באמת ליין מוצרים בהמון המון תחומים, גם גבינות, גם מעדנים, גם משקעות, שרגע אני רוצה לספר לכם, לשתף אתכם איך זה שיווק בחברה יצרנית, זאת אומרת שזה שונה ממה שאני עושה בנספרשו, שזה לא חברה יצרנית בישראל. כשאתה עובד בחברה יצרנית, אז אתה באמת עובד סביב כל הדברים, זאת אומרת, אם אתם אוהבים שיווק ברמה של, יש לכם גם ויז'ן למוצרים, רעיונות שאתם רוצים לקחת ולקדם, זה המקום. אני חייבת להגיד שתנובה זה היה בית ספר שלי, זה התפקיד הראשון שבאמת אתה לומד הכל, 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 הכל מאפס, בצורה הכי טובה שיש. ששם בעצם אתה, יש לך רעיון, אני לא צוחקת, זה באמת היה ככה, זה היה לבוא ולהגיד, אני רואה שבעולם עכשיו יש עניין של מעדנים בעולמות הכינוכים,
אני רוצה להתחיל לקדם את זה, אני מתחילה לחקור, אני רואה שמעדנים בישראל, ספציפי כדורי שוקולד, זה משהו שהוא מעניין, ויש עוד טעמים של בנופי פאי, שזה יכול להיות מגניב, לצאת למחקרים, לעשות ניתוחים, להביא רגע גם את הפן הכלכלי, להראות שהדבר הזה יכול להביא כסף בסוף לחברה, החברה היא בסוף חברה כלכלית, לבנות בריף אסטרטגי וכל המהלך, ואז בסוף, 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 אחרי 8 חודשים, הדבר הכי מרגש, שאתם הולכים בסופר, ואתם אפילו במכולת מתחת לבית, ואתם רואים במקרר את המעדן הקטן שאתם הצבתם אותו, כאילו בהתחלה היה כלום, היה לכם גביע לבן ורק, שאתם הצבתם אותו, ודאגתם למיתוג הכולל שלו, ואז אתם יושבים בבית ואתם רואים את הפרסומת, וזו פרסומת שלכם, שאתם הובלתם ביחד עם המשרד פרסום, ושלטי חוצות, וסתם עכשיו אתם בפייסבוק וקופצת לכם הודעה. זה הדברים שאותי הכי ריגשו, והכי גרמו לי לרצות להישאר בעולם הזה ולהתפתח בו. ואז באמת הגיעה אליי איזושהי הצעה דרך חברים לתפקיד בנספרסו, שאמרתי, אוקיי, עשיתי 2 בתפקיד בחברה יצרנית, אולי זאת רגע הזדמנות לראות מה קורה בחברה שהיא לא חברה יצרנית, ששם השיווק מתנהל אחרת, כאילו אתה אומר כמה שונה זה יכול להיות, זה יכול להיות שונה, שזה גם מה שטוב, כי פה אתם מקבלים את הכי הרבה כלים, מה שחשוב בעולם השיווק, וזה טיפ סופר סופר חשוב שאני ממש חווה אותו על עצמי כרגע, זה לבוא עם כמה שיותר ידע וכלים, לא, ולא להישאר במקום אחד. זאת אומרת, אני יודעת שיש את, העולם, את המקום הנוח להיות בתפקיד הרבה הרבה שנים, אבל בעולם השיווק רוצים אנשים שיש להם המון כלים וידע מהמון המון מקומות. זה שאתה מגיע עם סל כלים שהוא גם משרד פרסום, אבל גם חברה יצרנית וגם חברה יבואנית, זאת אומרת, אתה מכיר את כל העולמות, וככה אתה מגיע עם המון המון ידע לדעת גם איך המתחרים שלך פועלים, כי אם יש לך פתאום מתחרה שהוא יצרן, אז אני יודע איך הוא פועל, ואני יודע איזה מהלכים הוא יכול לעשות, ובאיזה זמן הוא יכול לעשות אותם. אבל אם גם יש חברה יבואנית, אני יודעת איך הוא מתנהל. אז זה רגע משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. רגע לפרוץ גבולות, לעוף באוויר, להאמין בעצמכם, לא לפחד אחרי 2 לקום וללכת. אני פחדתי, אבל אני מאוד שמחה על המעבר הזה. וכרגע אני אני שואלת אם חישבת את כל הדברים האלה מראש, כאילו אם ידעת למה את מתגרגלת, אני אומרת, אם ידעת למה את מתגרגלת, ואם פשוט נתת לדברים האלה לקרות. אז לתפקיד הראשוני של ניהול מותג בתנובה, זה היה מאוד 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 מכוון מטרה. אני ידעתי שאני רוצה להיות בתפקיד שיווק, ידעתי שזה גם, שאני רוצה שזאת תהיה חברה גדולה, ומאוד כיוונתי לשם. ידעתי שזה מה שאני רוצה, מאוד כאילו במיין שלי, ברמת החיפשתי תפקידים כאלה מדויקים. פניתי למיכל, פניתי לאבי קורנס, פניתי לליאור, חיפשתי באינטרנט, מאוד מדויק, חברות גדולות. כן, כן, ידעתי מה אני רוצה. בנספרסו, מה? ואני אומרת, והרצון נגיד לעזוב חברה שסיימת קמפיין, למה בעצם כאילו החלטת את זה? לא, זה היה כבר אחרי חצי שנה, זה כבר אחרי חצי שנה אחרי שהובלנו את המהלך של תנובה אלטרנטיב, אז המהלך השני היה פחות מחושב, לא אמרתי, אני עכשיו אתחיל לחפש, זה באמת הגיע אליי במקרה, ואמרתי שזו פשוט הזדמנות, ובוא ננסה, זה היה באמת ממקום, אני אומרת לך את זה בכנות, גם הם יודעים את זה שם, זה היה ממש ממקום של, היה לי איזשהו חשש, כי היה לי את המקום הבטוח והשקט שלי בתנובה, אבל אמרתי, זו ההזדמנות שלי לנסות, זה הזמן שלי, וגם זה מה שאני ממליצה לכם, תנסו תמיד, אל תפחדו, נכון שנוח ונכון שבטוח, אבל בעולם השיווק תנסו, תזוזו, תכירו, ככה גם תכירו יותר אנשים ותפתחו את עצמכם. ומה שקורה בנספרסו זה באמת שונה מתנובה, כי זו חברה יצרנית, זאת אומרת, זו חברה מחול, ובעצם הם מעבירים אלינו השקות שכבר הם מובילים אותם, מביאים אותם בערך שנה מראש, הם מביאים לנו איזשהו בריף אסטרטגי, אני מקבלת 140 עמודים באנגלית, 130 עמודים באנגלית, ואז אנחנו בעצם לוקחים אותם ומתחילים לעשות בריף, אני בונה בריף אסטרטגי מותאם לישראל, זאת אומרת, אני עושה לו איזושהי אדפטציה שמותאמת לקהל הישראלי. מן הסתם קמפיין שמגיע מבחוץ, לא מותאם גם לישראל, גם לארצות הברית, גם לכל המדינות, אז אתה צריך לעשות לזה איזושהי אדפטציה,
אז אנחנו באמת בונים איזושהי אסטרטגיה סביב זה, לראות איך זה יתאים לקהל הישראלי, מה נכון שידבר אליהם, איזה מסר נכון שידבר אליהם, איזה מהלכים נכון שנעשה. מה שמעניין גם בנספרסו, שהם חברה שהיא יותר D2C, זאת אומרת, אנחנו בממשק מאוד צמוד עם הצרכנים, כי יש לנו בוטיקים שהם שלנו, ושירות טלפוני שהוא שלנו. אז שם יש עשייה שהיא מאוד שונה מתנובה, שהיא יותר עשייה ישירה עם הלקוח. אז שם אני כבר 11 חודשים לדעתי, משהו כזה. יואו, מה, כל כך הרבה זמן? איך זה עובר? כן, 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 10 חודשים, משהו בסגנון הזה, שאני סופר סופר נהנית וממש כיף לי ואני מתפתחת. אני כן רוצה לתת לכם ממש בקצרה כמה טיפים מהחוויה שלי, ממה שאני חוויתי בכל התהליך האישי שלי. קודם כל, שתמיד יהיה לכם את התשוקה האמיתית לעשות את מה שאתם אוהבים. נראה לי אושרת אמרה את זה קודם, אם אתם לא אוהבים את זה, אל תעשו את זה, תעשו את מה שאתם אוהבים, כדי שבבוקר שאתם תמיד תתרגשו ותאהבו לעשות את מה שאתם עושים, כי זה מדהים. דבר שני, בקורס יש לכם המון, שמעתי שאמרו את זה, דיברו על זה, יש המון מצגות, יש המון אפשרויות רגע לבוא ולהציג, לעשות פרזנטציות. בעולם השיווק עושים מלא פרזנטציות ובונים מלא מצגות. אני חושבת שחצי מהיום שלי הולך על בניית מצגת, בריף אסטרטגי, מהלך כזה או אחר, וגם בזום, אנחנו מציגים את זה היום בזום. היום, כשאני מובילה מהלך אסטרטגי, אני מציגה את זה בזום, כי ככה, זה החיים שלנו היום, אז תנצלו את ההזדמנות, תנצלו את הבמה הזאת ותשתמשו בכלי הזה שיש לכם, כי גם בחיים האמיתיים זה קורה ואנחנו משתמשים בזה. עוד משהו שאמרו, קשרים, תשמרו על קשרים, תכירו אנשים, תחברו לאנשים, לינקדין, זה עולם מטורף, אל תתביישו לפנות לאנשים בלינקדין ולשאול אותם שאלות ולהרגיש בנוח. אני עשיתי את זה, אני פניתי לאנשים, שאלתי אותם שאלות וענו לי, יש איזשהו שיח מאוד כיפי בלינקדין שכדאי לנצל אותו וכדאי להשתמש בו. ונראה לי שזהו, פשוט תהיו אתם, תאהבו את מה שאתם עושים, ואל תפחדו לעוף באוויר, ותהיו אמיצים סביב זה, ותחשבו... נראה לי אפשר לשאול שאלה? בטח, כן. האם הרגשת מוכנה כשהיית אצל רני רב, כאילו לא פחדת, כאילו אם היה לך מספיק כלים, וגם איך הצלחת להגיע לתנובה, וגם אם שם היית מספיק מוכנה לתפקיד הזה, הרגשת שיש לך מספיק כלים שאת מוכנה... כאילו איך את באה לתפקיד כזה פעם ראשונה, לא יודעת, זה קצת מלחיץ, לא? זה מלחיץ מאוד. גם עכשיו לנספרסו היה לי מלחיץ. אני חושבת שתמיד תפקיד חדש יש כזה איזשהו חשש פנימי. אני חושבת שהדבר היחידי שפשוט הגעתי, וקודם כל הדבר הראשון שעשיתי זה ניסיתי שנייה להבין מה קורה סביבי. זאת אומרת, פניתי גם לאנשים שאני עובדת איתם צמוד, ושאני יודעת שאני עובד איתם צמוד, וגם למנהל הישיר. ושאלתי המון שאלות, ושנייה ניסיתי להבין איך הדבר הזה עובד, איך המכונה הזאת בעצם זזה, כדי לנסות להרגיש כבר שאני בפנים, ושאני מכירה ואני יודעת, כדי לנסות להיות כמה שפחות חדשה. כי ככל שאתה מכיר ויודע, הרבה יותר קל לך לזוז בתוך זה. אז תמיד יש את החשש הראשוני, אבל כן לנסות להגיע מוכן, זה מה שעזר לי. זאת אומרת, רגע אם להגיע לתפקיד שקצת קראתי וראיתי מה הם עושים לפני, אבל שוב, לשאול שאלות, וזה בסדר גמור. זאת אומרת, הגעתי ושאלתי שאלות, ורציתי לראות איך דברים עובדים, וגם הגעתי עם הרבה דברים שלא ידעתי, ולמדתי מאפס. זאת אומרת, וזה בסדר, כי ככל שאנחנו מתקדמים בתפקידים, אנחנו לומדים ואנחנו מחכימים, ובכלל עולם השיווק זה עולם שכל יום אתם קמים בבוקר, מצמצתם ויש משהו חדש בעולם הדיגיטל, ויש משהו חדש, מהלכים חדשים שכדאי לעשות. אז ההמלצה הכי טובה שלי זה, זה גם אם מפחדים וחוששים, וזה בסדר, פשוט לשאול. זה מה שאני עשיתי, ואני חושבת שזה גם מה שהכי עזר לי. פשוט שאלתי, כל פעם שנתקלתי, שאלתי ובדקתי, וניסיתי הכי ללמוד את המקום, כדי להרגיש בו נוח. אגב, להרגיש גם בנוח לטעות, כי זה גם בסדר, וגם מזה לומדים. תודה, תודה רבה. איזה כיף לך. תודה. לגמרי, היא באמת מדהימה. כן, יופי. עוד שאלות לשירן? מישהו רוצה לומר לה משהו? יש. בבקשה. מה קורה, שירן? טוב, איתך. זה בן זה. אז ככה, את עכשיו עבדת בנספרסו מההתחלה שלך בזום, את אומרת. את הרגשת שבאיזשהו מקום זה עיכב אותך? הפוך. בדיוק הייתה לי שיחה עם מנהלת שלי לפני כמה ימים, והיה לנו שיחה על זה.
הפוך, מה שקרה זה שהגעתי לתנובה, לאספרסו סליחה, ואחרי 5 ימים יצאתי לעבודה מהבית, שאגב המנהלת שלי יצאה ללימודים, ואני נשארתי שם בודדה. מה שקורה שבעולם הזה, בעולם שאתה חי, ועוד במיוחד שאני נכנסתי וישר התחילה הקורונה, לא הכירו כלום, והיה צריך להתחיל עכשיו לעשות הכל מאפס. אף חברה לא תכמנה שמתחילה הקורונה, וזה היה מהלכים שלא היו צפויים לאף אחד. אז היית חייב לקפוץ למים תוך שנייה כדי להתמודד עם המצב הזה. זאת אומרת, אתה חייב ללמוד הכל כאן מהר ועכשיו, כדי להצליח להתמודד, כי אין לך עכשיו את הבן אדם שלהתחל לשאול אותו שאלה, או רגע ללכת למנהל שלך ולהתעכב איתו על איזשהו תהליך שהוא ילמד אותך. לא, כי אתה בזום וכי זה כאן ועכשיו, ואתה צריך להתמודד עם סיטואציות שהן די לא פשוטות, כדי לעמוד ביעדים וכדי להוביל מהלך שקיבלת אותו עכשיו, כי אתה צריך להוביל אותו. אז הפוך, זה דווקא די מלמד אותך להתנהג בצורה אחרת ולהיות הרבה יותר אסרטיבי לתוך העולם הזה, ולקדם דברים הרבה יותר מהר. אני באמת חושבת שזה עשה הרבה יותר טוב מבחינת הלמידה, זה לא היה פשוט, באמת, זה היה... זה דרש והרבה, הרבה שעות עבודה והרבה מאמץ, אבל זה משהו שהפוך, כשהרגשתי שהקפיצה למים הייתה הרבה יותר מהירה מבחינת התפקיד שלי. הבנתי, אש, תודה לך. יש לימיט? יש איזשהו okay. משהו שאת יכולה להגיד לעצמך, הגעתי למכסה שאני רוצה וזהו? רגע, אתה לשתק? אני שואלת אם יש איזשהו לימיט, איזשהו כאילו, מכסה שאת יכולה, שאת אומרת לעצמך, זהו, הגעתי לפה וזהו? אני שואפת להיות, מבחינת התפקיד, הוויז'ן, תמיד ששואלים אותי מה את רוצה להיות, וזה שאלות ששואלים תמיד ברעיונות עבודה, תמיד תהיו מוכנים, שואלים את זה. אני מבחינתי החלום הגדול שלי זה להגיע להיות בתפקיד סמנכ"ל שיווק, בין אם זה חברה גדולה או חברה בינונית. אני ממש רוצה לטפס במדרגות, גם היה לי חשוב להתחיל מהבסיס, שזה גם איזשהו טיפ אליכם, תתחילו מהבסיס, כדי שהידע שלכם יהיה באמת מובנה ונכון וחזק ויציב לתפקידים הבאים. אבל לא, אני עדיין מרגישה שיש לי עוד המון המון לשטוף אליו, ועוד המון להגיע אליו. כרגע התפקיד הבא שאני מכוונת אליו בעתיד, אחרי ניהול מותג, זה מנהלת שיווק, ובהמשך סמנכלית שיווק, אבל אני לגמרי מכוונת לשם. זה כיף לשמוע שאין אף פעם לימיט. עוד שאלות? דברים יש לי שאלה דווקא להתמחות. אני אחלק באמת ככה. אפשר לשאול? אין אלונה. אני אחלק את השאלה שלי לשתיים. קודם כל, מבחינת כאילו לשלב את ההתמחות תוך כדי הלימודים, ואני גם יודעת שהרבה מאיתנו הם עובדים תוך כדי, כאילו רובנו במשרות מלאות גם. איך בעצם עושים את זה, ואם את מרגישה שאם לא היית עושה את ההתמחות, עדיין היית מצליחה להגיע למקום שאת נמצאת בו היום, בלי הכלי הזה, כאילו בלי הבסיס הזה, והידע והניסיון שצברת שם. אז בנוגע לחלק הראשון, זה לא פשוט, זה עמוס, אני לא אשקר, אני לא אגיד לך זה קל ופשוט, זה עמוס, אבל זה רגע לדעתי החלטה, שכן כדאי לקחת על עצמך בתקופה הזאת של החיים, שבעצם אתה די בונה את עצמך ואת הבן אדם שאתה עתיד להיות. אני כן חייבת להגיד שזה נתן לי המון המון כלים, כי במהלך התואר הכל מאוד, אין ספק שהתואר הזה מאוד פרקטי, לעומת תארים אחרים, אבל כן שאתה רגע יוצא החוצה דווקא בזמן התואר, דווקא בזמן הלמידה אתה רואה דברים שהם קורים ואתה חי אותם בלייב, זה יוצר אצלך משהו אחר מבחינת הלמידה, אז אני כן חושבת שעם כל הקושי אפשר גם לראות איך אפשר לחלק את זה טיפה יותר, אני מאמינה שגם אם יהיו דברים אישיים אז כאילו אפשר למצוא פתרונות, אבל אפשר לחלק את זה, לדעתי אני עשיתי ממש כמה שעות בודדות בשבוע, כדי כן לעשות את זה. תראה, אני לא חושבת שזה איזה game changer או כן או לא לאן שאני נמצאת היום, אבל אני כן חושבת
וזה בנוגע לחלק השני של השאלה, שזה ייתן לך המון המון כלים ועזרה דווקא בזמן שאת בתואר, ודווקא בזמן שאת הכי יכולה לשאול שאלות. אז אם התואר נותן את זה, וזה משהו שאת יכולה לעשות במסגרת שלו, אז כן הייתי אומרת לך שתנצלי את זה ותשתמשי בזה. תודה רבה. יש לי שאלה. כן. תדליקי את המצלמה, תדליקי את המצלמה שנראה אותך. היי. היי. טוב, אז כמה אנגלית בעצם חשובה, נגיד, לתפקידים שאת עשית? שאלה טובה. אז האמת, כל עוד את בחברה יצרנית, מקומית, לוקלית, אין איזשהו, לא הרגשתי שאיזשהו צורך באנגלית, גם לא במקן שעבדתי עם לקוחות שהם מישראל, וגם לא בתנובה. לא הרגשתי שם איזשהו צורך באנגלית. בנספרסו לעומת זו שזה המטה יושב בשוויץ, ובאמת כל, יש הרבה עבודה שם, אז כן צריך אנגלית. צריך אנגלית שהיא טובה, זאת אומרת, לדעת לדבר, לדעת לקרוא, אבל כן אני ממליצה שיהיה את הכלי הזה, כדי שזה לא מה שיצור אותך מתפקידים שהם טובים. גם אני בעצמי לומדת עכשיו ומנסה לשפר את האנגלית מבחינת האנגלית עסקית, שזה משהו שהוא אחר מאנגלית רגילה ושוטפת שאנחנו לומדים בבית ספר. אבל זה לא משהו שיעצור אותך. זאת אומרת, רוב התפקידים, גם אנגלית שהיא בסיסית שהיא טובה, אפשר להתמודד עם זה. זה לא משהו שהוא בעייתי. אבל כן אני ממליצה ללמוד אנגלית מאוד, כי זה עוזר. תודה. מעולה, אתם לומדים אנגלית, עכשיו מבינים למה צריך, אבל נכון שבאמת יש תפקידים שצריך יותר, עכשיו שירה נמצאת בחברה בינלאומית, ואם קודם באמת רשאלה אותה על הלימית, אז אין ספק שהאנגלית שהיא יודעת, זאת אומרת שהיא גם לומדת עכשיו, ובאמת משתפשפת בה, עוזרת לה מאוד גם לדבר הזה, אבל בחברות מקומיות זה באמת פחות קריטי. אבל לכן תראו, כל דבר שאתם לומדים בתואר, שלפעמים אתם אומרים, רגע, למה אנחנו צריכים ללמוד את זה ולמה זה חשוב? תראו כמה זה בסוף חשוב. תודה רבה רבה, את ממש מדהימה. תודה רבה לכם. תודה רבה, בהצלחה. ממש ממש לפני הקורונה נפגשנו לקפה, גם כקבוצה כזאת. מהמחזור של שירן, ואני הצטרפתי והיה נורא נורא כיף. אז באמת, ממש ממש כיף לראות אותך. תודה רבה שירני, ואת כמובן מוזמנית לשאול. תודה רבה, ותרגישו בנוח לפנות לשאלות אם אתם צריכים. בהצלחה לכם. האמת שיש לי שאלה שעכשיו נזכרתי בה, בדקה האחרונה, אם זה בסדר. בטח. אני מחזירה אותך עכשיו לשנה א', לסמסטר א', אני לא יודעת אם יצא לך ללמוד עם יניב גבילי, אבל העבודה הראשונה שעשינו... יצא לי, הוא היה הקורס הראשון שלנו, הוא היה בסמסטר הראשון לדעתי. נכון, מבוא לניהול השיווק. אז אנחנו האמת למדנו סטאדי קייס על תנובה, על המהלך של אלטרנטיב, ובדיוק זה היה כשלמדנו על הגישות לשיווק, ובאמת אני חשבתי לעצמי, מעניין אם המהלך הזה הוא יותר מונע לקוח, כלומר אנחנו רוצים לחשוב מה הלקוח רוצה וצריך, או יותר מונע שיווק, זאת אומרת אנחנו רוצים לטפח מותגים. אז זה מגניב לשמוע שהיית שם כשזה קרה, הייתי שמחה לשאול אותך מבפנים ככה מה היה המניע. אז קודם כל שאלה סופר חשובה, כי זה באמת עיקרם של מהלכי שיווק. אז זה לגמרי היה מונע לקוח, תוך הסתכלות שיווקית אסטרטגית על רגע, על ברנד ועל מותג ועל מה הוא מביא. זאת אומרת, מה שקרה עד לפני השינוי, אז היה לנו את תנובה סויה ואת תנובה שקדים, ובעצם לא היה מותג אחד שבא והיגה תחתיו את כלל מותגי החלב. בעצם המהלך היה לבוא למען הלקוח ולבוא ולעשות לו רגע איזשהו סדר סביב הדבר הזה, ולייצר לו מותג אחד, ברנד אחד חזק, שזה תנובה אלטרנטיב, שהוא מאגד תחתיו את התתי מותג, את התתי תחומים, סליחה, את התחליפי חלב ואת המשקאות ואת המעדנים והיוגורטים וכולי, כדי לייצר איזשהו סדר ללקוח, אם בטח גם יצא לכם לראות, אז לכל מוצר יש איזשהו צבע
והכל נראה באותה שפה, זאת אומרת, השפה של החומה עם הצבעוניות, כדי לייצר איזושהי יחידות על המדף. כשאת מגיעה למדף, את רואה את הצבעוניות הזאת, את כבר יודעת שזה תנובה אלטרנטיב, את מבינה שזה מוצר של תחליף חלב, כשאת רואה תנובה אלטרנטיב, את גם מבינה את זה. אז זה באמת לבוא ולייצר מותג אחד גדול, שעושה איזשהו סדר ללקוח במותג הזה. זאת אומרת, לגרום לו להבין שכשאתה בא למדף, אתה רואה את המוצר הזה, זה תנובה אלטרנטיב. אז זה מאוד מאוד היום מהלך שהוא מוכוון לקוח, אבל גם רגע מהלך מוכוון אסטרטגיה פנימית, שבעצם את רוצה שיהיה לך מותג אחד חזק של תחליפי חלב, שכל פעם שאת משיקה מוצר שהוא תחליף חלב, אז הוא יושב תחת המותג הזה. זאת אומרת, תמיד יש לו אבא ואמא שהם תחתיהם, ולא משהו שהוא סטנד אלון כמו שהיה עוד לפני. ממש מגניב לשמוע את זה ככה ממך, כשלמדנו את זה, אז תודה. בכיף. כן, מעולה. יופי. המון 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 תודה לשירן. ותראו, ראיתם פה נציגים גם מעולם השיווק, גם מעולם הפרסום, גם מעולם של הפעילות הציבורית. ועכשיו נעבור למי שבתוך המנעד של הקורסים שאתם מקבלים, התאהב בתחום של הפוליטיקה והדוברות, כמו גם אחרים שראיתם. אז בעצם שני הדוברים הבאים שלנו יהיו כאלה. אז נתחיל בראשון מביניהם, עקיבא. עקיבא, איפה אתה? אהלן, ערב טוב. כן, איזה לראות אותך, עקיבא. גם את עקיבא, ליווינו לאורך כל התקופה, כולל לידת התאומות שלו וכל ההתפתחויות שלו בקריירה. ובאמת אחד הדברים שבאמת בדיוק חשבתי לעצמי קודם, וזה אחד הדברים שאני באמת צריכה להגיד לכם, כל אחד מהדוברים שראיתם פה, ואלה שגם תראו, הם כולם היו סופר נוכחים, ומגויסים בתואר. זאת אומרת, אין מה לעשות, כאילו בסוף, כי אתם כבר מכירים גם אחד את השני, ואתם יודעים שיש כאלה שהם יותר מעורבים, ויותר נמצאים, יותר, נגיד יותר מגיעים לשיעורים, יותר במקרה של שיעורים פרונטליים, משתתפים בשיעורים שלכם, פותחים את המצלמות, הנה כבר עכשיו, אני רואה, את חלקכם, אני לא מלמדת את כולכם עכשיו, חלקכם אני כבר עכשיו רואה את ההשתתפות שלכם, זאת אומרת, כל אחד ואחד מהחבר'ה שהגיעו לכאן, ובאמת הגיעו למקומות שהם הגיעו, ועוד יגיעו עוד בהמשך עוד יותר רחוק, שתו בצמה את מה שאנחנו ניסינו להעניק להם בתואר. וזה נורא נורא חשוב שתדעו ותבינו, כי יש גם כאלה שלא מצליחים להגיע, כי צריך גם כישרון כמובן, אבל צריך גם את המוטיבציה, את הנחישות, ולכם יש את ההזדמנות להיות כמוהם, לקחת את מה שהם לקחו. אגב, אם אתם גם שואלים את עצמכם, שוב אני חוזרת לזה, אם משהו בזום אתם מפסידים, דווקא נהפוכו. נגיד, אנשים כמו רועי גידור למשל, או שסיימו, או הוא כבר עשה סימסטר אחד בזום, אבל נגיד אלה שסיימו שנה לפני, הם פחות מוכנים לעולם של היום. העולם היום, גם אם אנחנו נחזור להיות מה שנקרא להיפגש, עדיין חלק מהישיבות יהיו בזום, חלק מהפרזנטציות יהיו בזום, זום משהו אחר, או טימס, או איזשהו מוצר שזה לא יהיה. אתם למעשה עכשיו לומדים את יש לכם את ההזדמנות שזה לקודמכם, נגיד עקיבא לא למד בזום, הוא למד פרונטלית, אבל היום הוא נאלץ לעבוד בזום. זאת אומרת, התקשורת היא ברובה היום בזום, אנחנו מקווים שנחזור מצב שבמסגרתו כן העולם יחזור להיות פרונטלי, יש את החיסונים עכשיו, אנחנו מלאי תקווה, אבל אני משוכנעת, באמת באמת בכל ליבי, שעדיין חלק גדול מהעבודה בתחומים שלנו, תהיה עבודה במישור הדיגיטלי. אז באמת באמת, אל תחששו מהדבר הזה. תחבקו את הזום, תבינו שזה גם חלק מהכניסה שלכם לעולם האמיתי. למרות שברמה האישית, אני כבר מאוד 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 רוצה לפגוש אתכם גם בקמפוס. אבל שימו לב, מבחינת אם התחושה שלכם זה שאתם כאילו מפסידים משהו בהכנה לעולם האמיתי, העולם האמיתי היום הוא באמת בחלקו הרבה הרבה יותר דיגיטלי. אז באמת גם עקיבא הוא אחד הסטודנטים שמ-day one היה סופר מעורב וסופר רוצה וסופר מגויס, ואף פעם לא, הוא גם היה נציג כיתה יחד עם מי, הם אף פעם לא, הם תמיד לקחו את הכיתה קדימה, אף פעם לא בכיוונים של אוי בואו נתבחיין, שירודו לנו את המשימות, שירודו את המטלות, להפך, תמיד באמת רק רצו לקחת כמה שיותר, וזה באמת חלק מהמסר פה, כי זה לא הוקוס פוקוס, אנחנו כאן, אנחנו נותנים לכם את כל ההזדמנויות, התעשייה
מאוד מאוד מכבדת את ה... כפי שאתם רואים, את התואר שלנו ואת הבוגרים שלנו, אבל אתם צריכים לקחת את ההזדמנות הזאת, תדליקו את המצלמות, תשתתפו, אל תגיעו עם המסכים הריקים, אל תסתפקו בלראות את ההקלטות, תדאגו שנכיר אתכם, שאינגוי דאבוש תכירו אתכם, שיוסי יהושע יכיר אתכם, שאבי וינוגרד יכיר אתכם, שרז יעקבי ישמע אתכם, ששמעתם שמות כאן שנזרקו, לימור כמובן, אמרה כאן קודם שירן, שהיא דיברה גם עם אבי קורנס, אבי קורנס זה מהבית ספר של איגוד חברות פרסום, כל אחד מהמרצים שאתם כרגע פוגשים, כל אחד מהם יכול לתרום לכם משהו בהמשך, אם זה בתעשייה ואם זה באקדמיה, כי חלקכם גם תמשיכו גם לתארים מתקדמים, תואר שני ואולי אפילו לשלישי, אז פשוט פשוט תהיו נוכחים, פשוט המחויבות שלי באמת גם להגיד לכם, האנשים האלה שנמצאים פה, לקחו את ההזדמנות, אבל לקחו אותה לאורך כל הדרך, אנחנו גם ראינו את זה, זה לא מפתיע. אז עקיבא, בבקשה, אליך. תודה רבה, מיכל. אני רק אעצור איפה שמיכל, אני עצרה, אני מצדיע לסטודנטים, מי שבזום, זה, אני לא יודע איך הייתי עובר את זה, כל הכבוד לכם, זה מאמץ עצום, ואני חושב שמתישהו נחזור ללימודים פרונטליים. אז קצת עליי, לפני שאני אראה לכם איזושהי מצגת שהכנתי, אז אני עקיבא, אני בן 28, אבא לתאומות, ונשוי לקונדיטורית. סיפור קטן, כרוניקה מעניינת על אונו, איך שזה הופך לבית, בטקס סיום עליתי עם אחת מהם לבמה, וירדתי מהבמה, ופתאום אבי וינוגרד לקחת את הילדות לידיים, לקח אותה, ואף אחד לא הבין איך זה קרה. אז אמרתי להם, זה אונו, ככה זה קרה. תנצלו את כל המשאבים שיש פה, את המרצים, את הספרייה אפילו, כל דבר שאתם רואים במקום הזה, הוא מצוין. זה פשוט, הכלים שתוכלו להשיג, רק מהשיחות עם המרצים, רק מהשיעורים, מהדיונים האלה, הם שווים הרבה בהמשך. אני עדיין מתלבט פה ושם עם מרצים, נורית תעיד שלא פעם, לא פעמיים, שאתי לה אחרי מעבר ממשרה למשרה, והיא תמיד ידעה את התשובה הנכונה, היא גם זאתי שידעה מה בנט עושה לאורך כל הדרך, היא אמרה לי כבר לפני שנתיים שהוא מבשל משהו מעניין. אז רק שתבינו מה קורה פה. אני, כמו שמיכל אמרה, אני בפוליטיקה זה משהו מאוד מחובר, אני הגעתי לתואר אחרי הקמפיין של 2015, כשפעם בחירות זה היה משהו די נדיר, והבנתי שחסר מסר, חסר איזשהו מסר מעבר זה לרק אני או הוא, זה או אני או הוא, או אני לא אגיד את המילה הלא קדושה ביבי, אבל יש המון מה להגיד בפוליטיקה, וזה הפך להיות מאוד כותבי, ובאתי לתואר במחשבה לשנות את זה, ואני מרגיש שעשיתי קצת מזה, במהלך התואר עשיתי מחות אצל חברת הכנסת שרן השכל, הייתי אצלה לתקופה מאוד ארוכה, הקמתי איתה את השדולה לרפואה. בחוץ שעשית בכנסת, נכון? נכון, נכון. יצרתי שם איזשהו קשר, משכו אותי פנימה, והייתי שם כמעט שנתיים. הלכתי אחרי הלימודים, פעם בשבוע, או יותר לפעמים, הקמנו שדולות, עזרנו לאנשים, עשינו טוב. ואני אחזור לזה בהמשך, לקשר הזה עם הכנסת, כי זה בעצם מה שעוזר לי ומדרבן אותי עד היום. במהלך הקריירה שלכם יהיו כנראה מספר תחנות, ואני אסביר. אני רואה את העולם התקשורת בתור מרתון, שיש פה המון תחנות, יש פה המון עליות וירידות, והמושג הכי קלאסי בעולם שאם קשה סימן שאתם בעלייה, זה ממש נכון. יצא לי, לשמחתי, לנהל לא מעט תיקים, אם זה מעולם הספורט, מעולם הפוליטיקה. רגע, זה רק יעלה. התעסקתי קצת עם מודל האום, הקמתי את המועדון בקריירה האקדמית אונו, זה הוביל אותי לברצלונה וניו יורק ולגרמניה. התעסקתי עם מכון וינגייט, עם אתנה, עבדתי בקמפיין הליכוד במועד ב'. אחרי שסיימתי את התואר, גיליתי שאני הולך להיות אבא לתאומות, והחלטתי שאני רוצה להיות נוכח. אז עזבתי את מה שעשיתי, והצטרפתי כבר אז למשרד שזה היה עבדה מהבית, וזה היה בגלל הקשר שנוצר בכנסת. אז המסר הראשון שלי זה לשמור על הקשרים האלה, כמו שכבר אמרו לפניי,
ומאז, כמו שאתם רואים, התגלגלתי קצת, גם ניהול תיקים, אחרי הקמפיין התחלתי לנהל את המחלקה הבינלאומית לגלי תקשורת, שזה היה התעסקות עם המון גופים בינלאומיים, ה-New York Times, Fox News, you name it, עבודה מאוד מעניינת, בעיקר בתחום התיירות. נפל לידי גם תיק הספורט, שזה אהבה ישנה, אני 1.90 מטר, אז זה משהו שמאוד נהנתי לעשות. איפה אתם מתחילים בעצם את המסע שלכם? בפייסבוק, בגדול, הלינקדין, פייסבוק, סקופר, יש כל כך הרבה מקומות שמציעים כבר את מה שאתם מחפשים, עם ניסיון, בלי ניסיון, שזה לא ירתיע אתכם. The options are endless. אז פשוט תתחילו להתחבר ולראות מה קורה, יש קבוצות עם דיונים על תקשורת, אתם פשוט תיכנסו, תתחילו לעקוב, מאוד מעניין. לפני שאתם מגיעים לעבודה מסוימת, תעשו את השיעורי בית, תבדקו מול אנשים מה קורה שם, מי שם, מה עושים שם, תוודאו שאתם מתחברים, עדויות במקור ראשון זה הדבר הכי חשוב, לשמוע מאנשים שהם שם או שהיו שם, כדי שתדעו לאן אתם מגיעים בדיוק. תעברו אותם, כמובן, אני לא צריך להגיד לכם על הקווים של החוזה, ממש לדעת מה קורה שם, לעבור, זה לא בושה להציג את זה גם להורים או לחבר שיש לו הבנה בחוזים, כי אם התנאים לא מתאימים לכם, אתם תצטרכו להגיד את זה, ותצטרכו להגיד את זה בזמן. במהלך הדרך, אתם תצטרכו לפתח קשרים עם כתבים. יצא לי לא פעם ולא פעמיים למצוא כתב בתחילת דרכו, להתחבר אליו, וככה בעצם נוצר לא רק איש קשר לעבודה, גם נוצר חבר. לצורך העניין נוצר לי קשר עם כתב ספורט, יצא המצב שהוא היה חדש, אני הייתי חדש, הרמנו אייטם כל שבוע. זה יתרונות של ראשונים, אז תחפשו את הצעירים, את החדשים, תתחברו אליהם. תהיו פתוחים לתמרונים. כתבתם אייטם, יכול להיות שהוא סבבה, יכול להיות שהוא צריך גם איזשהו שיפצור. אל תפחדו לעשות את השינויים האלה אם צריך, והמילה לא, היא אחת שמאי הזכירה את זה, אתם תשמעו את זה המון, להמשיך הלאה. לא זה בסדר, ואתם פשוט צריכים, אם צריך לשנות, תהיו מוכנים לזה. תנהלו עם אנשים ששתפכם ויכוחים ש... עוזרים לכם להתבנות, עוזרים לכם להתקדם, ולהבין מה אפשר לעשות יותר טוב, אם אפשר, איך אפשר לעזור לאנשים. תבחרו את המלחמות הנכונות, זה אומר ההבדל בין ויכוח למריבה, לשמור על הקו הזה, אבל באמת לנהל את המשחק הזה נכון. תתמקצעו, תיגעו בהכל, כל הנושאים, זה ספורט, תיירות, טכנולוגיה, הכל, תתמקצעו, ותכירו את העולמות האלה, כי אתם לא יודעים מתי פתאום יגיע לקוח שצריך איזשהו פוש שאתם, בתחום שאתם לא מכירים. אז תמיד עיניים פתוחות. ותזכרו שחברה מקבילה בתחום היא לא בהכרח מתחרה. כלומר, יש המון חברות יח"צ, אני אישית מתחום היח"צ והדוברות, מישהו שהוא בחברה אחרת, זה לא אומר שהוא לא יכול להיות חבר, או שהוא לא יכול להיות איש קשר טוב, אם זה אומר לעניינים של כתבות רוחב, או כל דבר אחר, אתם תתעסקו במוצרים שלכם, השוק ענק, ויש מקום לכולם. כשאתם מגיעים לקו הסיום, שזה עוד המון המון זמן, כן? על הדרך, תוודאו שאתם נהנים מהדרך, ממש. אם אתם לא נהנים מהדרך, סימן שצריך להתחיל לחפש. תעשו דברים שגורם לכם להתגאות בעשייה שלכם, תתגאו בזה, אנחנו עושים דברים חשובים, גם בפרסום, גם בשיווק, גם ביחד, פשוט תתגאו במה שאתם עושים, כי אתם מובילים את השיח התקשורתי, וזה סופר חשוב. תמיד תושיטו יד, זה משהו שאני ומאי, מההתחלה החלטנו שאנחנו עוזרים לאנשים, פתחנו קבוצת וואטסאפ משותפת בין שתי הכיתות, והפכנו לכיתה אחת גדולה. הקבוצה הזאת, אגב, תכף אני אחזור אליה, היא הפכה למשהו אחר, אני אציג לכם את זה תכף. פרו בונו, זה משהו שהוא נהדר לנשמה. אתם לוקחים מישהו שבאמת צריך את העזרה שלכם, אומנם הכיס שלו לא עמוק, אבל כל דבר שאתם עושים בשבילו, זה גם טוב להם, זה גם טוב לכם, זה פשוט נותן לכולם הרגשה טובה, ואתם באמת עוזרים למישהו, וזו מעלה הכי חשובה בעיניי. שוב, תזכרו, זה לא ספרינט אישי, זה לא שאתם נגד כל העולם, יש פה המון אנשים שאפשר להכיר ולהיעזר בהם, אתם עובדים ביחד, ואל תשכחו את זה, זה משהו שתמיד ילווה אתכם. גם אם מישהו באותו תחום איתכם, הוא תמיד יכול להיות איש קשר יעיל. דיברתי לרגע על קבוצת הוואטסאפ שפתחנו, הקבוצה הזאת הפכה עם הזמן לקבוצת משרות.
התחלנו לשלוח משרות והצטרפו המון אנשים, אני אפילו לא מכיר את רובם, וזה מדהים, כי אנחנו יודעים שעזרנו לאנשים, אנחנו שולחים כל מה שאפשר, ופה אני אומר לכם, אל תפחדו מהדרישות, אל תפחדו מהדרישות לניסיון שפעמים נראים גבוהות או לא מתאימות, אם המשרה מתאימה לכם, תגישו, אתם לא יודעים מי בודק את זה, מי עובר על זה. כתוב לי בפוסטר, באירוע, שאני יועץ תקשורת, כי החלטתי כרגע לקחת הפסקה מהיחד, ולעבור לעולם המעשי, אם זה לדהור דוח הפוליטיקה, או ייתכן שנצרף למארץ הלאומי לחיסונים, אז אני קצת באוויר כרגע, אבל רק כי אני רוצה לעשות קצת יותר בעולם. אבל אני זמין לכל שאלה, שמח לעזור לכולם, אני גם אשלח פה בצ'אט את הקישור לקבוצה, אתם יכולים להצטרף, וכל דבר שתצטרכו, בשמחה. וואו, עקיבא, איזה תובנות, ממש התרגשתי. מרגיש זקן. מדהים. אני רוצה להגיד משהו לגבי הקבוצה שאני ממש שמחה שהזכרת אותה. כמו שגם עקיבא אמר, ההיכרות של אנשים מבפנים, לשמוע את קצת את האמת מעבר למודעה שמנוסחת מאוד יפה, עם הדרישות המאוד גבוהות, לשמוע קצת פרקטיקה, אז הקבוצה הזאת באמת מכילה המון בוגרים בהמון מקומות, אם זה גיטם וזה מכאן, באמת אנחנו הצלחנו לאסוף שם מכובדים, אז באמת רגישו חופשי, אפילו להיכנס גם אם אתם עכשיו בשנה א' או ב' ערב, רוצים אולי לחפש חצי משרה, רוצים לראות התמחות, יש שם באמת המון סוגים של משרות, ובאמת עקיבא עשה דברים... מה? איפה מופיע כל המשרות? זאת קבוצה האלה? שנקראת עד סוף המרתון, הוא שלח את הקישור שלה בצ'אט. אוקיי. ורציתי להגיד גם שעקיבא עשה המון, הוא הכניס אותי לתוך זה, באגודת הסטודנטים ובכלל בקריה, אז אני חושבת שזה גם טוב לרזומה שלכם, מי שעדיין יכול להיכנס לאגודה, יכול להיכנס לפרויקטים מטעם ה... מכללה, זה טוב לקורות חיים, זה טוב לזמן הפנוי שלכם, מלגות כאלה ואחרות, זה, גם אם זה קצת מרגיש בזבוז זמן, כי זה התנדבותי נגיד, זה נותן ערך מוסף שגם מסתכלים עליו אחר כך. אני הייתי בשנה ג' מזכ"לית עמותת אגודת הסטודנטים. אז זה משהו שאחר כך מסתכלים עליו, של וואו, אוקיי, עשתה עוד משהו מעבר ללימודים, תרמה עוד משהו, זה עוד נקודה שרציתי להוסיף, שזה באמת, תנסו להשאיר את עצמכם כמה שיותר, כמו שהוא אמר, גם בידע כללי וגם בתפקידים בכלל. נהדר, נהדר. איזה צוות אתם, חבל על הזמן. נהדר. כן. וואי, המון תודה. שאלות נוספות? להקים או למי? לא? אוקיי. אז אם זה כך, אז נעבור באמת לדובר הבא שלנו, שגם הוא הלך באמת יותר לכיוון של קשרי ממשל ותחום התקשורת, ואני שמחה מאוד להזמין את ליאור כוכבי. וואי, ליאורי, אתה גם המחזור השני, אם אני לא טועה. אני המחזור השני, נכון. נכון? אהלן, ליאור, איזה כיף לראות אותך, איזה אנרגיות. מדהים. אז ליאור עשה דרך מאוד מאוד מעניינת, והוא יספר לנו עליה. והיום הוא ראש תחום תקשורת וקשרי ממשל בתחום תעשיות המזון של התאחדות התעשיינים. ליאורי, בבקשה. אני לא יכולה לא לקרוא לך ליאורי, לא יעזור. התגעגעתי. גם אני מאוד. אז נעים מאוד לכולם. זה באמת כיף להיות כאן. כפי שמיכל אמרה, קוראים ליאור. סיימתי את הלימודים ב-2015, והיום אני מנהל את תחום התקשורת באיגוד תעשיות המזון. שבעצם זה איגוד, חלק מהתאחדות התעשיינים, אני אגע בגוף ובארגון הזה בהמשך. לפני 5 שנים אני זוכר את עצמי בדיוק כמוכם, לא בדיוק, לא בזום, אבל יושב בכיתה ומקשיב להרצאה של בוגר של, אחר של נורית, קוראים לו עידו ארטוב, שהוא היום בעצם הבעלים של משרד גיטם, אני זוכר שנורית טבעי אותו והוא יושב, והוא מספר לנו את הסיפור שלו, שהוא היועץ תקשורת של שר האוצר הירשזון, הייתי מאופנת, באמת היה מרתק, ואני זוכר את עצמי יושב ככה ושואל,
איך לעזאזל אני יוצא לעולם התקשורת והפרסום, איך אני מגיע לתפקידים האלה, איך אני מגיע למסגרות האלה. הייתי בן 30, הייתי מדריך בפנימיה, באתי מרקע של חינוך, ללא כל רקע בתקשורת, עבדתי ככה שנתיים. כן, הוא היה מדריך שלי. כן. הייתי מדריך של קרן קופר. אז בעצם אין באמת רקע של תקשורת, מעבר לכך שעבדתי כשנתיים כעיתונאי פרילנס באחבר העיר, ועיתון העיר של אזור מודיעין, אבל זה ממש לא ממש שמפוצץ, שמפוצץ לך את הקורות חיים. אז אני יודע שיש כאן סטודנטים שככה שואלים את עצמם את אותה שאלה, איך בעצם פורצים את הקיר הזה, איך פורצים את התקרה הזאת שבעצם רואים את הארגונים ורואים את הדוברים ורואים את המפרסמים, איך מגיעים לדבר הזה. אז זה בעצם המסע שלי, זה הסיפור שלי. אני בכלל הגעתי ללימודים מאוד מבולבל. החלום שלי היה להיות עיתונאי, בעצם הוא קרס עם הסגירה של המקומו שעבדתי בו. זה היה משהו מאוד משמעותי עבורי, העיתונות הייתה מטרה שלי כבר מכיתה י', האמנתי בעיתון ובכוח שלו לייצר עמדה ולייצב תודעה. וההבנה שאני בעצם מוותר על החלום להיות עיתונאי, הייתה מאוד קשה עבורי. עד השיעור הראשון עם נורית. עד שהגעתי לשם, ואז בעצם התחילו השיעורים, התחילו הסיפורים והדיונים והסיפורים על האקטואליה ובחירות ופוליטיקה וחברה והכל, ובעצם הרגשתי שלאט לאט, אבן אחר אבן, אני בונה את השביל שלי לעבר הייעוד הבא שלי, שזה בעצם להיות יועץ תקשורת ולאחר מכן להגיע לדוברות. זה מה שהלימודים נתנו לי, וזה זה, זה ממש, זה לא יסובב בפז, זה משהו שהוא היה מאוד קריטי עבורי, ההבנה הזאת שיש גם תפקיד אחר, עדיין בעולמות תקשורת, אבל תפקיד אחר של, שאתה יכול להתמקצע בו ולהיות בו, ועדיין לאהוב את המקצוע. ככה עם סיום הלימודים בעצם התחלתי לעבוד בחברת יח"צ, הייתי ב-2015 כמו שאמרתי, והתחלתי לעבוד בחברת יח"צ שנקראת ספורט תקשורת. אגב, הערה מאוד חשובה, עקיבא גם נגע בזה מקודם, כל מי שרוצה לעסוק בעולם הזה של דוברות ומשרדי יח"צ, היח"צ זה הבית ספר הכי טוב שתוכלו לקבל, להיכנס לעולמות הדוברות ויחסי הציבור. שם מכירים את כל התוכניות הרלוונטיות, את האורחים, את כל הרצועות מהעולם הבוקר, דרך פאולה ולאון, שעות הצהריים, אחר צהריים, רדיו, טלוויזיה, עיתונות, זה בעצם המגרש שאתם משחקים עליו, ובעולמות האלה, משרד יח"צ, בעצם בית ספר הכי טוב שיכול להיות. אתם מכירים שם את האורחים, עוסקים במגוון עולמות תוכן, אתם משחיזים את יכולות הכתיבה שלכם בהודעות לעיתונות ובכתיבת מאמרים, אתם מכירים מנעד רחב של לקוחות. בתור איש יח"צ אני עסקתי בעולמות של כלכלה ומשפטים ופוליטיקה, ספורט, תיירות, חינוך, רשויות מוניציפליות, וכל אלה בעצם נתנו את הכלים להמשיך ולהשתחל עוד יותר כאיש מקצוע. אחרי 3 שנים במשרד יח"צ הבנתי שדי, הגיע הזמן לעבור למסגרת הבאה, שבעצם תכלול כמובן גם את הקפיצת מדרגה, או שזה להיות דובר, או שלהגיע למשנה דובר. התחלתי לשלוח קורות חיים, כמעט לכל משרה שהייתה פנויה. בחלק מהמקרים לא חזרו אליי, בחלק חזרו, אבל הרעיון לא היה לך טוב. הייתי עד לתפירת מכרזים, לרעיונות הזויים. ממש, אני לאט לאט מתחיל להבין שזה לא הולך להיות טיול של שבת בצהריים, ופה נכנס, בקריירה האקדמית, מעבר לידע שאתם מקבלים ולהרצאות ובאמת לכל הכלים שאתם מקבלים, יש משהו אחד שהוא מאוד חשוב, שתיקחו את זה ותאמצו את זה ואל תוותרו על זה. זה המרצים שלכם, זה האנשים שאתם מצאים איתם בקשר ותישארו איתם בקשר. מיכל ונורית, אני לא יודע באמת, עם נורית הייתי בקשר מאוד מאוד צמוד, אני זוכר כל לפני רעיון עבודה התקשרתי, התייעצתי, התלבטתי. היא הייתה לי באמת הליווי הכי טוב שיכולתי לבקש. וכמו שהגיע
המשרה של להיות דובר התאחדות התעשיינים. עכשיו מי שלא מכיר את הארגון הזה, התאחדות התעשיינים זה אחד משלושת הגופים הכלכליים שבעצם מטווים את המדיניות הכלכלית של המדינה, יחד עם הסתדרות העובדים, התאחדות התעשיינים, וכמובן משרד האוצר. ההצעה הייתה לבוא להחליף לחופשת לידה, לחמישה חודשים, את הדוברת שהייתה שם. מצד אחד, תפקיד פצצה, מטורף. להיות דובר של הארגון הענק הזה, 100 עובדים, מעל 2,000 חברות שמאוגדים תחת הארגון הזה, ומצד שני, לבוא לחמישה חודשים, אשתי הייתה בהיריון בחודש השביעי, מה לעשות, אם אחרי חמישה חודשים הדוברת תחזור, והיא תחזור, כי זה תפקיד שלא עוזבים כך מהר, אז מה עושים עם זה? נורית באמת ככה שמה לי את האסמכתה באמת ללכת על הדבר הזה, הלכתי על זה, במקום חמישה חודשים, בסוף נשארתי שנה בתפקיד, הייתי שם במשך שנה מאתגרת בטירוף, מרתקת, מלמדת, הממשק מול כלי התקשורת הכלכליים והמרכזיים, קמפיין במיליוני שקלים, 3 מערכות בחירות, קורונה שהיה טירוף סביב הדבר הזה, הייתה שנה בהחלט משמעותית עבורי. זה איזה סוג שפיק שהגעתי אליו, להיות בארגון מסוג זה, זה היה משהו מאוד מאוד משמעותי. אחרי שנה באה ההתאחדות, הדוברת חזרה כמובן, וגם אני וגם הארגון רצה שאני אשאר. משם עברתי לנהל את תחום התקשורת באיגוד המזון, האיגוד מאגד כ-250 חברות מזון מהגדולות בארץ, קוקה קולה, טמפו, תנובה, אוסם, שטראוס, אנחנו בעצם מייצרים את הפעילות שלהם מול גורמי הממשל, אנחנו בעצם אחראים על קידום חוקים ורגולציה מול מקבלי החלטות, ותרפוד, ותרפוד של חוקים שרוצים להעביר, שנוגדים את התעשייה עצמה, וזהו, התפקיד שלי שם מבחינה תקשורתית זה לנהל את משרד היחד שעובד איתנו, אנחנו עובדים עם בן חורין אלכסנדרוביץ', ולנהל את כל תקשורת פנים ארגונית. אני עדיין נמצא שם ועדיין אני עובד על פי הכלים שקיבלתי גם מהקריאה האקדמית, גם מנורית שליוותה אותי, גם ממיכל כמובן. זהו, זה היה באמת מסע מאוד ארוך, 5 שנים האחרונות. הייתי הכי למטה אחרי רעיונות שהייתי בטוח שאני מגיע אליהם, והייתי גם בפיקים הכי גדולים. אם זה לראות את המאמרים שלך שמתפרסמים בפלטפורמות הכי גבוהות, או רעיונות שאתה משיג בתוכניות האקטואליה הכי נחשבות והכי מרכזיות, זה היה כיף, זה היה טוב, ועד היום אני ממשיך בתחום התקשורת, אני אוהב אותו, אני מאוד מעריך אותו, אני עדיין חושב שהוא אחד המסגרות הכי משפיעות שיש לנו פה. כמה טיפים שיש לי ככה לתת לכם, כל מקום שאתם נמצאים שם, כל מסגרת שאתם נמצאים, כל מקום עבודה, כל תחום לימודים, תמיד תחשבו על הצעד הבא שלכם. אתם נכנסים למקום עבודה, תתחילו לחשוב איפה אתם רוצים להיות הלאה, אם זה בתוך הארגון או מחוץ לארגון. תמיד תדעו להיות צעד אחד קדימה בחשיבה, ככה זה גם ימקצע וישפר את היכולות שלכם בעבודה המקצועית עצמה. מבחינת רעיונות, עקיבא הזכיר פה, הוא נראה לי נגע בהכל כבר, לבוא לרעיונות באופן הכי מוכן שאפשר להיות, להתייעץ, לדבר, לעבור על זה בכל רם, להכין את עצמכם בצורה הטובה ביותר, תחשבו שבעולם התקשורת על כל אחד שמגיע לרעיון עבודה, יש כמה מתמודדים, לא לוותר, גם אם לא עברתם, להמשיך הלאה, אני לקח לי למעל שנה, עד שהגעתי לתפקיד שרציתי בו, זה כמו שאמרתי, זה לא טיול, זה משהו שהוא מאוד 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 מאתגר, אבל בסוף אם רוצים מגיעים לזה. כל מקום עבודה שתהיו בו, תשמרו על קשר עם הבוסים ועם המנהלים שלכם, תשמרו על קשר עם החברים שלכם לעבודה, תהיו טובים לחברים שלכם ולמנהלים, הם ילכו איתכם הלאה. כשאני הייתי ברעיון בהתאחדות התעשיינים, אמרו לי מי הממליצים שלכם, לשמחתי הרבה, היה לי גם את נורית, והיה לי מעבר לכך גם בעבודה הקודמת שעשיתי, היה לי את מזכיר הממשלה לשעבר עובד יחזקאל, והיה לי את מנכ״ל ההסתדרות שהוא עכשיו, את
נדעו, את שרית שכתך קוראים לו. שום מכל הסתדרות עכשיו, ובאמת אלה דברים שמאוד מאוד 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 חשובים, וכמובן להיות בקשר, אם יש לקוחות שאתם נמצאים איתם ואתם עובדים איתם, ואתם חושבים שהם יכולים לעזור לכם, יהיו איתם, תשארו איתם בקשר, זה אף פעם לא מזיק. זהו בגדול, זה ככה, גם בשעה מאוחרת, לא רוצה להאריך יותר מדי, אני מאחל לכם המון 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 בהצלחה, אתם באמת נמצאים בקו זינוק, שהוא מאוד קריטי לקריירה שלכם, אני מאחל לכם המון המון בהצלחה, ואם יש למישהו שאלות, או תהיות, או משהו, אני אשמח לענות אם יש כאלה. ליאור, אפשר לשאול שאלה? בהחלט. קוראים לי רנה, אני משנה שנייה, ותמיד אני כאילו נכנסתי לתואר ועולם הדוברות מאוד מלכתחילה, ידעתי שהוא מעניין אותי, ופשוט ממה שאתה מספר, אז תוך כדי באמת, גם היה נראה שדי העולם הזה משך אותך, ופשוט מעצה שלך, מישהו שהוא די מכוון ללכת לעולם הזה, אז מבחינת מקומות עבודה או התחלה וניסיון, יש משהו ספציפי שאתה יכול להמליץ אולי? קודם כל, לפחות בהתחלה, כמו שאמרתי, להיכנס לאחד מחברות משרדי היחץ, משרדי היחץ הציבור. אני הייתי במשרד יחסי ציבור שהוא נחשב בינוני. אוקיי, 15 עובדים, לי היה 10 לקוחות, אבל יש משרדים הרבה יותר גבוהים, יש הרבה יותר גדולים, ויש כאלה יותר נמוכים. במשרד יח"צ זה התשתית. את בעצם לומדת... עשיתי סטאז' בערת תקשורת. עשית, כן. סטאז' בערת תקשורת, אז קצת טענתי. איך היה? איך הרגשת? הרגשתי כאילו בסדר, אבל שזה לא... שזה יותר יועצת תקשורת, שזה יותר כאילו ממש הבסיס של הבסיס, אתה יודע, כי גם בסוף זה סטאז' שאתה רק תואם את הדברים, ברור שאתה נחשף ו... זה המון טעימה וחשיפה באיך הפרקטיקה, אבל בסוף זה על קצה הלשון. כאילו הייתי עם טלי, שהיא המנכ"לית שם, ולמדתי המון, אבל זה ממש טעימה קטנה. זו הטעימה שאת בדיוק צריכה. להיכנס לעולם הדוברות ישר, אי אפשר. כי להיות דובר זה בעצם לנהל מערך תקשורתי שהוא מאוד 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 רחב. זה בעצם, דובר היום, אגב, כמו בפורום מטכ"ל לדוגמה, בצבא, היום בפורום מטכ"ל יושב דובר, יושב דובר צה"ל. הדובר הוא חלק מהתוויית המדיניות התקשורתית של הארגון עצמו. בשביל להגיע לתפקיד הזה, חייבים את כל הכלים שמקבלים במשרדי היח"צ. כי במשרד היח"צ זה כמו מכונת עירייה. אוקיי, יש לך לקוחות, 8, 9, 10 לקוחות, את כל יום מנסה בכמה פלטפורמות להכניס אותם, מה שמצליח, מצליח, מה שלא, לא, מאמרים פה, רעיונות פה. בדוברות זה כמו צלף, זה בעצם למקד באחת, להוציא משהו בלעדי, מאוד ממוקד, מאוד חד. זה לדעת את כל הפלטפורמות התקשורת הרלוונטיות. זה להבין מי הכתבים, זה להבין מה האג'נדה של הכתבים. כי בעצם הדוברות להיות דובר, וזה תפקיד מרתק, זה תפקיד ממש מרתק, על אחת כמה וכמה, אם הייתי יום אחד דוברת באחד הארגונים הגדולים, זה משהו שהוא בעצם, את מזה משהו, את מזה משהו, את חלק ממשהו מאוד גדול, ההמלצה שלי זה באמת להתחיל מאחד משרדי היחץ, שם זה הבית ספר, גם אם זה בסיסי ממש, שם זה הבית ספר הכי טוב שתוכלי לקבל. תודה, ליאור. בבקשה, בהצלחה. תודה רבה, ליאור. איזה כיף היה לפגוש אותך ולראות באמת לאן הגעת. ואני גם מחכה בחיליון עיניים לראות את הפרקים החדשים בספר שלך, ולראות איפה נראה אותך גם בהמשך. איזה כיף. מישהו רוצה לשאול עוד משהו את ליאור? לומר לו משהו? ליאור הוא המלך. כן, לגמרי, לגמרי. ליאור, מחר אני מתקשרת אליך על הבוקר, תכין את עצמך. חסר לכם. לקפה של הבוקר.
אז זהו, ועכשיו בתקופת הלימודים פשוט תספגו מכל אחד ואחד. נניח, אם אתם מדברים על הקטע של, אנחנו מהזווית הזאת של הדוברות, להבין את הצד השני, הנה עכשיו אתם בדיוק הקבוצה שלכם, של רנה ובן ואלה שיושבים פה, שנמצאים כרגע בשנה ב', אז אתם לומדים יוסי יהושע. תנסו להיכנס לראש של יוסי. רותם, שהוא המתרגל שלו, שהוא בעצם גם הוא כתב מאוד מאוד בכיר, כשהוא כותב לכם הערות בעבודה, תנסו להבין בדיוק למה הכוונה. סמסטר הבא יש לכם את אביב בושינסקי, יש לכם את צביק אזרחיה, זה רק לסביבת הדוברות. יש לכם עכשיו את מאור רוזנשיין, נכון? בקורס של ספין. כן, של דובר צה"ל. כן, בדיוק. כל אחד ואחד מכם, וגם אם לפעמים זה נדמה לכם שכאילו השפה שהם מדברים היא שפה שכבר שמעתם אותה בפעם הראשונה אצל נורית, נורית לימדה אתכם את השפה, את המושגים הראשוניים, עכשיו הם כבר לוקחים אתכם יותר לעומק, כל אחד מהזווית שלו, אתם כבר מדוברים את השפה. שנה ג' תקבלו עוד סגירה עם נורית, מי שיש לו, שמעוניין, שיבוא, יש לנו באמת הרבה מאוד סטאז'ים במשרדי יח"צ, יש עכשיו גם את זאביק דרור, כמובן הפרויקט הדגל של הכנסת, למי שרוצה, זה מהזווית הזאת. אחרים שרוצים ללכת למשרדי הפרסום, אז נתקלתם קודם באמת באנשים שמגיעים משם, ראיתם את הזווית של משרדי השיווק, וכמובן הדיגיטל והאי-קומרס שהתחלנו איתו היום, זה ממש נראה לי מין יום ארוך כזה. ועכשיו ממש ממש לדובר האחרון שלנו, דולב, דולב אתה פה, נכון? טוב, תקשיבו, לסיים עם דולב, זה באמת לסיים עם אחים, החלק המרהיב, הצבעוני והססגוני. אז דולב, תכירו אותו, חלקם לכם מכירים אותו, הוא מכיוון שהוא מנכ"ל של בית התוכן פרש מידיה, תכף הוא יספר על זה יותר, הוא גם הגיע אלינו כבר, מה שנקרא, בתפקיד מאוד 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 בכיר, תכף הוא יספר על הדרך שלו, אז הוא עדיין ממש ממש לקראת סיום הלימודים, נכון? אצלנו? התקדם תוך כדי. אחרונה. מה זה? משוכה אחרונה. משוכה אחרונה, ופשוט באמת עושה דברים סופר מעניינים. כשהוא הגיע אלינו בפעם הראשונה, הוא עבד אז בטינק, במשרד פרסום לצעירים, לנוער. קצת מיד אחרי כן הוא כבר מנכל איזושהי חברת בת שלהם, נכון? ואז פתח את פרש מידיה, החברה שלו, שהיא באמת מובילה, בתחום התוכן לצעירים ובתחום המשפיענים, שזה תחום מאוד מאוד חזק היום. דולב עצמו כבר מעסיק סטודנטים שלנו ובוגרים שלנו, שעזרנו לו למצוא, וחוויה לשמוע אותו. אז לסיים איתו, זה באמת יהיה לסיים עם חלק מאוד מאוד צבעוני של התעשייה שלנו. אז דולב, בבקשה. רגע, רק להגיד, הבאתי אותו עוד כמרצה האורח לקבוצת האקזקיטיב MBA שלנו, ממש ממש עוד לפני הקורונה, זה היה ממש לפני הקורונה, הוא לימד אותה מה זה טיק טוק, הם לא הפסיקו לדבר על זה אחרי, מנהלים בכירים. קודם כל תודה על האינטרו המפרגן, ואני מעריך את זה מאוד. לי קוראים דולב, אני בן 29, ואני מנכ"ל של בית תוכן שיווקי ומשרד פרסום בעולם המשפיענים, שקוראים לו פרש. בעצם מה שאנחנו עושים בשוטף, זה הפקות של תוכן שיווקי עבור מותגים מאוד מאוד גדולים, זה יכול להיות הוט, זה יכול להיות הפסטיגל, זה יכול להיות מייקרוסופט, כל מיני מותגים מאוד מאוד גדולים, שאנחנו יודעים בעצם להפיק עבורם תכנים שמגיעים לקהל צעיר, זה יכול להיות בני נוער, חיילים, סטודנטים, ילדים אפילו, וההגעה לקהל הזה בעצם היום קורית הרבה מאוד באמצעות משפיענים. אני מניח שחלקכם מכירים את העולם הזה, חיים את העולם הזה גם, סביר להניח שרובכם נמצאים באינסטגרם, בשוטף ובטיק טוק אפילו, אולי חלקכם כבר, לא יודע למי יצא יותר ופחות, אבל אני מניח שגם זה כבר יצא לכם לחוות ולראות. אז באמת אנחנו עושים המון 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 מהדברים האלה. יש לנו גם סוכנות ייצוג, שאנחנו מייצגים בה כוכבי רשת ויוצרי תוכן, כל מיני חבר'ה, תעשו לי כזה במצלמה ככה אם אתם מזהים, אז נגיד כמו ליאל אלי, אם אתם מכירים, וכמו, יפה הנה, מה עשתה לי כזה? ליאל אלי ובן זיני וקווין רובין וכל מיני יוצרי תוכן וכוכבי רשת ישראלים גדולים מכל מיני עולמות, וזה בגדול על מה שאני עושה והיום בימים האלה, כל הזמן מתרחבים וגדלים וצומחים.
מבחינת הסיפור שלי או הדרך שלי, שזה סיפור די מעניין, אני, כמו שמיכל אמרה, התחלתי דווקא בלי תואר אקדמי, והתחלתי מעולם של, אני רציתי להיות קופי רייטר, ואני הייתי בעצם, הייתי באמת תפקידי סושיאל מדיה, הייתי מנהל נכסים דיגיטליים, מנהל עמודים, עבור מותרים איתם משרד פרסום שעבדתי בו, ניהלתי את הפייסבוק והאינסטגרם של מילקי וקוקה קולה וכל מיני מותגים, אבל כן הרגיש לי באיזושהי נקודת זמן מסוימת, הייתה לי איזושהי תחושה שכאילו יש כמו תקרת זכוכית. זאת אומרת, אתה יכול להיות מאוד מאוד יצירתי, ואתה יכול להיות מאוד מוכשר במה שאתה עושה, אבל באיזשהו מקום, המקום של התואר הוא תמיד ישב לי איפשהו מאחורה, כי כן יש איזשהו עולם שנפתח בפניך ברגע שאתה מתחיל להעמיק בדברים שפחות התעסקת בהם. זאת אומרת, אם ניהלת עמוד פייסבוק או אינסטגרם לקוקה קולה, זה לא אומר בהכרח שהבנת מה זה אסטרטגיה שיווקית, או שהבנת איך עובדים יחסי הכוחות בעולם השיווק והפרסום ובעולם התקשורת. וכן אני יכול לומר לכם שגם כצעד משדרג נקרא לו, ולא כצעד התחלתי, זה כן נותן הרבה מאוד ערך ומרחיב את היכולות ואת היריעה ואת ההבנה. ברמת ההמלצה, אני חושב שכאילו הדבר הכי טוב שאפשר לצאת איתו מפה, זה באמת לברור בתוך כל העולמות שנגעתם בהם, מה העולם שהכי משך אתכם אינטואיטיבית. לתחושתי, מה שהכי מושך אינטואיטיבית, ומה שאתם הכי מרגישים בתוכו טבעיים, זה המקום שאתם צריכים ללכת אליו. זאת אומרת, אם במקרה שמעתם עכשיו שקידום ממומן בגוגל, או שקידום אתרים SEO, או שקריאיטיב, או שניהול הכוח, או תקציבאות, או יח"צ, זה משהו שהולך טוב או כדאי, זה לא בהכרח השיקול הנכון. שיקול שצריך להיות לכם בראש, ומה מרגיש לכם ברמה הטבעית, האינטואיטיבית, הכי נכון לכם, בסקאלה של כל הדברים שנגעתם בהם, ונגעתם בהמון דברים. כן, אני יכול לומר שזה, אני גם משוחד ולא אובייקטיבי, אבל שעולם הדיגיטל בהכרח, ועולם, נקרא לו אפילו התוכן האורגני, זאת אומרת שזה רמה מעל העניין של הדיגיטל, הם העולמות המתפתחים, זאת אומרת אני רואה ביקושים בעולם המשפיענים של משנה לשנה, אנחנו בעצם מטפסים בכמות הביקושים ברמה מטורפת, אז כן אני ממליץ לכם לשקול ולחשוב על עולמות של מדיה חברתית, משפיענים, תוכן שיווקי, שזה לא בדיוק לא זה ולא זה, זה בעצם מפקות תוכן לדיגיטל, אבל תמיד תחשבו איפה אתם מוצאים את עצמכם בתוך התמונה הזאת, בתוך הפסיפס הזה, ומרגישים הכי נכון, כי איפה שתרגישו הכי נכון, שם אתם כנראה תתפוצצו. זאת אומרת, הייתה לי חיבה מאוד גדולה לכל העולם הזה של תוכן, וברגע שמצאתי את עצמי בתוך המקום הזה, והיה לי המון המון פשן לעשות, אז העשייה באה לי בטבעיות, וככה גם הגדילה של החברה, הייתה טבעית באותה מידה, ובגלל זה המקור צריך להיות תמיד למה אתם מתחברים, ולא מה שמעתם שהכי נכון, או הכי הולך, או איך צריך להתחיל קריירה, מאיפה מתחילים ואיפה מסיימים. זאת אומרת, זה ממש לא, אין לזה שום חוקיות, אני, כמו שאתם רואים, אתכם רק בן 29, ומנכה להם חברה מאוד מאוד מצליחה, ובאמת אין לזה גבולות לדבר הזה, רק צריך את האמביציה ואת המוטיבציה, ואת ההשקעה שלכם בידע. זאת אומרת, התואר ייגמר, אבל הידע הזה בעולמות השיווק והפרסום, ובעיקר דיגיטל וחדשנות, זה משהו שכל הזמן מתחדש. זה מתחדש ברמה שאני על בסיס שבועי קורא אולי 20 ניוזלטרים באנגלית, כדי להבין בדיוק מה חדש עם הכוכב טיק טוק ההיא והיוטיובר ההוא, ואיזה פיצ'ר חדש יש באינסטגרם עכשיו, ומה העדכונים באתרי אי-קומרס בשופיפיי וכו' וכו'. אז כל הזמן צריך להתעדכן ולשדרג את עצמכם, כי הכלי שלכם בעולם השיווק פרסום, הרבה מהכלי הוא ידע. ידע, שיהיה לכם ידע עדכני, יהפוך אתכם להיות חדשניים יותר, מעניינים יותר, ורלוונטיים יותר למעסיקים שלכם, או לעסקים שתפתחו. זה קצת ככה מהלקוחות שלנו, שאתם יכולים לראות על המסך,
לקוחות מאוד גדולים, מ-KFC, עד גוגל ישראל, וואוי, הפסטיגל, ועוד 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 ועוד. קצת לגבי הטלנטים שדיברנו, עולמות של משפיענים, אתם בטח מכירים, אז כל מיני קמפיינים, כל מיני עולמות, קצת דוגמאות, כל מיני דברים. מאוד וואו, פעילויות בתוך קהילות תוכן, שזו קטגוריה שהיא גם מאוד מעניינת, זה לא משפיענים וזה לא קידום ממומן, זה משהו שהוא באמת תפוס את הקהל בצורה אורגנית, אבל מפולחת, לעבוד רק לחיילים, רק לסטודנטים, רק לבני נוער, גם עוד עולם שהוא מאוד מאוד מעניין ומתפתח, פקות וידאו כמובן, כל הנושא של טכנולוגיות משפיענים, זה גם נושא מעניין ששווה ככה להכיר ולראות, פורמטים דיגיטליים קצת של מפרסמים, אתם רואים פה ממש פורמטים של פוקס שעשינו עבורם. איזה עלות אתה דולב, וואו. פורמטים עבור הפסטיגל, ועוד ועוד ועוד. אז זה ככה קצת ככה עליי ועל הדרך שלי. עכשיו, כאילו אני חושב שהכי טוב יהיה, אם תשאלו שאלות, אני הכי פתוח וחופשי לענות על מה שתרצו, בין אם זה על העולם תוכן שאני מתעסק בו, בין אם זה איך מגיעים מנקודה X לנקודה Y, במינימום זמן, ובמה צריך להשקיע את המשאבים ואת האנרגיה שלכם, כדי להתפתח כסחירים, כעצמאים, כשותפים, ככל דבר, מה שהיה לכם בראש. שאלות? יש לי אולפן של גרין סקרינים, אתה מכיר? אולפן טלוויזיה ברמה ממש גבוהה, שרציתי לשאול באיזה צורה היית חושב שכדאי לי להיכנס אליו, בין אם זה לפוליטיקה או בין זה, אם זה לעולם של סלבס וכל דבר, כי האמת היא שניסיתי לפני שנה ולא כל כך ידעתי לאיזה כיוון ללכת, אם יש לך המלצות, קראתי שאתה עובד עם הרבה קמפיינים, זה דברים כאלה. כשאת אומרת שיש לך אולפן גרין סקרין, את מתכוונת שהביזנס הוא האולפן וההשכרה של האולפן, או איך ממנפים את האולפן למטרות תוכן וכאלה? יש לי אולפן ביתי של גרין סקרין, שבניתי בעשרות אלפי שקלים. האמת היא שמישהו במשפחה שלי עזר לי, כי אני מאוד מחוברת לעולם הזה, והאמת היא שהוא כבר לא פועל כמעט שנה. ורציתי פשוט לשאול אותך איך אתה בראייה שלך, כי אתה עובד עם הרבה מאוד אנשים וגורמים, איך אתה רואה, איך אני נגיד יכולה להתחיל איתו? האם כדאי לפנות לפוליטיקה, או האם כדאי לפנות למשהו אחר? כי ניסיתי ולא כזה הלך לי בהתחלה. אני חושב ש... שוב, אם אנחנו מדברים על מינוף של אולפן, אז מינוף של אולפן צריך פשוט לייצר את השיתופי פעולה הנכונים. הייתי עובד מול אולי משרדי מדיה חברתית קטנים שמחפשים להפיק הפקות רזות ולא יקרות, זה ברמה אחת, ופחות פוליטיקה אולי הייתי הולך לכיוון, באמת לכיוון עבודה מול משרדי סושיאל מדיה קטנים שמחפשים הפקות רזות, ובעצם יש לך את ההזדמנות למנף את האולפן לטובת הפקה של תכנים שהם לא, הם מתאימים לדיגיטל, אוקיי? בדיגיטל יש תמיד מחפשים איך להפיק כמה שיותר תוכן וידאו, העולם הולך לתוכן וידאו, כל העולם של טיק טוק, כל העולם של אינסטגרם, יוטיוב בכלל, זה תוכן וידאו, וגם בפייסבוק כבר, כל העולם הסטטי של תמונות מפוטושופ, מאגרי תמונות, זה פשוט כבר לא מעניין אף אחד, אז העולם של תוכן וידאו רק הולך וצומח, ואנשים כל הזמן מחפשים סטודיואים ומקומות להפיק בהם. זה כיוון אחד להשכרה, לעבוד פשוט מול משרדי מדיה חברתית קטנים, ומהעולם השני, אם את חושבת שאת עצמך יכולה להיות פרסונה בפרונט, אז את יכולה אולי להחליט שאת עצמך, שם את עצמך בפרונט ומפיקה תוכן אחת לשבוע, מעלה תוכן בנכסים הדיגיטליים שלך, בעולם שאת מתחברת אליו, בין אם זה, אני לא יודע, פשוט לחשוף את החיים שלך, אולי זה יכול להיות ביוטי ואיפור, אולי זה יכול להיות צרכנות או טיפים או אלף ואחד נושאים, ובעצם המינוף העצמי של עצמך באמצעות תוכן, את יכולה להפוך לביזנס בפני עצמך. משהו שחשבתי עליו, אבל זה לא, אני פשוט מחפשת משהו להיכנס לעולם של המדיה, של ה, את
אתה יודע, לדברים האלה, לכיוונים האלה, אבל ניסיתי בסדר, זה... אם את מחפשת לעשות לעצמך סוג של תיק עבודות כדי להיכנס, לעבוד במשרד פרסום נגיד, או משרד סושיאל, את יכולה באמצעות האולפן הזה להפיק כל מיני תכני וידאו, ואז להציג אותם למעסיקים הפוטנציאליים, ולהראות להם את היכולות שלך בהפקה של תכני וידאו. שזה אוקיי. יכולת מעניינת, כי אם היום יש לך בתוך הבית עובד, שיודע להפיק תוכן וידאו מקצה לקצה, אז גם יודע לכתוב ולוויים, וגם לצלם ולערוך ולעשות את הכל בבלן. יש לזה ערך מוסף מאוד גדול, כי זה חוסך לך עבודה מול הרבה ספקים. בעצם יכול לעשות הכל נורא מהר ולבד. אתם מחפשים את זה היום. מעולה. אני לוקח את העניין הזה של התיק עבודות, שזה אחלה רעיון. באמת אולי לבנות כמה דברים. תודה רבה. מעולה. שאלות. עוד מישהו? היי. היי, מה קורה אבל? בסדר דולב. תגיד על סלבריטו מרקטינג, שמעת? ראיתי ושמעתי, כן. כן, יש עניין, מה אתה אומר על המיזם הזה? נשמע שאתה מעורב בו באיזושהי קונסטלציה. מאחורי הקלעים. יש לו התכנות לעבוד בטווח הקצר בעיניי, אני לא יודע עד כמה הוא אסטרטגי, זה מיזם מאוד טקטי. פחות מדי אסטרטגי בעיניי, בתפיסתי, אבל יכול להתאים לפעילויות טקטיות, נקודתיות. היית משתמש בו בתור משרד? אני לא הייתי משתמש בו. לא. אוקיי. אני מאמין במהלכי תוכן שהם אסטרטגיים. זאת אומרת, שיש לנו איזשהו יעד, אנחנו בונים משהו ארוך שמצדיק את ההישארות של הגולה שלנו בתוך הנכס שלנו, באינסטגרם, ביוטיוב, בפייסבוק. ברגע שאנחנו עושים פעילות שהיא מאוד טקטית, שהיא אומרת, תלכו לעקוב עכשיו אחרי XYZ, כי אתם יכולים להשיג משהו, ברגע שהלכתי ועקבתי ואז עזבתי, בעצם לא קיבלתי את מה שאני צריך לקבל, אני בעצם עוזב. אז זה מאוד טקטי, זה מאוד נקודתי, וזה פחות מדי ארוך טווח בעיניי לתפיסתי. בקטע של הגדלת העוקבים, אז כן, זה טקטי, זה לטווח קצר, וזה לא יכול, זה יותר כאילו למשוך ולהבין, ברגע שיש פרפורמר שיש לו קהל מאוד מאוד מסוים, ואתה רוצה להחדיר מוצר דרך הפרפורמר הזה, אז כאילו זה השלב הבא של המיזם הזה. זה לא רק להגדלת עוקבים. הבנתי. אז כרגע, אז בגלל שזה נראה מאוד טקטי והגדלת עוקבים, אז זה כאילו פחות נראה לי מעניין את מי שמתעסק באסטרטגיה, ומותג שמחפש אסטרטגיה, אז זה כן בטוח יעניין מי שמחפש תוצאות כאן ועכשיו, ברמת הגדלת עוקבים. אוקיי, קיבלתי דעתך. תודה. כיף. שאלות נוספות? אני גם יכול לשאול שאלה? גם לי יש. את האמת שאני מעדיף יותר לנושא לשאול אם אפשר לדבר איתך על זה בפרטי, משהו טיפה יותר אישי לגבי מה שאני עושה, השאלה אם זה אפשרי להגיע אליך או ש... כן, אפשר דרך כלילה, מיכל, להעבירו את המייל הפרטי שלי ושלח לי לשם מייל. אני אשמח. אז אני אדבר עם מיכל לגבי זה. תודה. בן, רצית לשאול? בטח. היה שלב בתקופה האחרונה, שאני כבר לא עובד, כאילו כבר איזה 10 חודשים, אתה יודע, קורונה, עניינים, אז אני ניסיתי נורא כן לחפש עבודה בכל התחום, בהכל. אם זה לתקשורת, אם זה לחברות הייטק, אם זה לחברות פרסום, הכל. אתה יודע, בשביל איתום, כמו שחלק מהאנשים פה גם בכל הכנס הזה אמרו וכדומה. תכלס, גם יצא לי קצת לחפש עבודה בתחום של כל המשפיענים. היה את החברה הזאת שברך לי השם שלה, שעובדת עם כל המשפיענים, שכאילו ניסיתי להתקבל לשם עם קשרים וזה, ואז כאילו אמרו לי כזה שמעסיקים רק בנות. השאלה אם זה משהו שאתה מאמין בו. נשבע לך בחיי, כי הם אומרים שהבנות הולכות עם כל המשפיענים וזה פשוט עובד יותר טוב, אז על הסמך הזה כאילו לא ניסו לראות אם יש קישורים או אין. קודם כל, לא יודע עד כמה זה חוקי, אבל זה פחות ענייני, ואני פחות נכנס לשם. אני לא מכיר דבר כזה שמעסיקים רק בנות, וגם אצלי לא עובדות רק בנות, עובדים גם בנים וגם בנות. כן, באופן, אפשר להגיד, באופן מכליל, אם אתה לוקח את
עולם של המשפיענים ומשרדי המשפיענים או סוכנויות המשפיענים, הרוב הוא רוב נשי, אבל זה ממש לא מחייב. מחפשים בסך הכל אנשים שהם אינטליגנטים, יודעים לעבוד מול אנשים, כי אנחנו בסוף לא קונים מדיה, אנחנו לא אנשים טכניים, אנחנו אנשים של אנשים, אתה צריך כל הזמן לנהל מסע ומתן, עכשיו עם הסוכן של עדן פינס, ומחר אתה צריך לדבר עם, לאתר את המשפיענים הבאים, ולגייס אותם לסוכנות שלך, או לגייס אותם לקמפיין, או לשכנע אותם לבוא, או וכו' וכו', או להסביר להם את הבריף של המותג וכזה. אז ממש לא מצריך, זה לא קשור לגברים או לנשים, זה לא אומר שצריך להפסיק להמשיך לחפש, או להמשיך לנסות, כי אתה גבר, אין שום קשר, וגם אני לא מכיר דבר כזה, וממש לא, ממש לא, ויכול להיות ששמע, גם רמת הפוזיציות בתוך משרד של משפיענים, או תוכן, או סושיאל, יש הרבה סוגי פוזיציות, אז יכול להיות שאתה תהיה מאוד טוב בניהול פרויקטים, ומי שהיא תהיה מאוד טובה בנגיד מה שנקרא ניהול משפיענים, זאת אומרת ממש לתקשר עם המשפיענים עצמם. אבל אתה יכול למצוא את עצמך בתוך הדבר הזה, אין שום סיבה שלא, וזה ממש לא קשור לבנים ובנות. אתה אומר זה סתם כאילו למרוח. אל תאבד אמונה, אין לזה שום הצדקה וזה לא מבוסס על שום דבר. אני מבין מה אתה אומר, אני מבין מה אתה אומר. טוב, תודה. טוב. אחלה, מגניב. מי שרוצה לשאול עוד שאלות או דברים או עניינים, מוזמן לפנות דרך המייל, או דרך הלינקדין, לינקדין שלי דולב משה, יש לי גם קבוצת פייסבוק שנקראת קהילת השיווק לצעירים, קהילה שאני מעלה אליה תכנים על בסיס שבועי, יש לי גם ניוזלטר למחמירים שרוצים ללמוד, לא מצליח מכם כלום חוץ מלהצטרף, ופשוט לקבל באופן קבוע תכנים על חדשנות, על מה חדש במדיה החברתית, מה חדש בעולם המשפיענים, התוכן, אני עושה במקומכם את העבודה, כי אני נהנה מזה, גם מיכל שם. לגמרי, ממליצה בחום. אז פשוט תצטרף. איפה שדולב נמצא, אני נמצאת, לא להתבלבל. אז אתם מוזמנים להצטרף גם ללינקדין, גם לקבוצה, נשאר לכם את הלינק פה בצ'אט, את הלינק לקבוצה בצ'אט, וזהו, אם יש לכם שאלות, תפנו אליי בלינקדין או במייל, וזהו, מקווה שזה נתן לכם איזשהו ככה מושג על העולם הזה של שיווק משפיענים, וגם דולב, יש סיכוי למייל ככה בלייב או שבלגן? הנה, בלייב, יש לכם בצ'אט עכשיו את הקבוצה, יש לכם בלייב את המייל, ויש לכם את הלינקדין גם בלייב. הכל בלייב. אין עליך. דיגיטל. כן. תודה רבה, דולב, היה אש. כן. אז תודה רבה באמת גם לדולב, באמת, ואני באמת מקווה חברים שאתם ככה באמת מרגישים כמה כיף היה לראות באמת אנשים שיושבו ממש אפילו עכשיו דולב עדיין ככה בלימודים ואחרים רואי גידור ממש עד השנה האחרונה ואחרים כמה שנים אחורה איך באמת הם התפתחו מה הם לקחו איך הם ספגו מכל מה שיש לנו לתת ואני בטוחה שגם חלקכם תתארחו אצלנו בשנים הקרובות ותצליחו ותעשו עבודה טובה. מה שנותר לכם עכשיו זה באמת מה שנקרא להסתער על הלימודים, להגיע לשיעורים, לפתוח את המצלמות כדי שיכירו אתכם, כדי שיראו אתכם, מה שנקרא לקחת את כל מה שיש לכם לתת, כל עבודה שכל מרצה מעלה, כל הערה, שהוא זה גם אם אתם באותה נקודת זמן לא כל כך מבינים בדיוק מה עומד מאחורי זה, בסוף זה יתכנס לכלל ערך משמעותי אינטגרטיבי שאתם מקבלים, שתוכלו לעשות בו שימוש בכל דרך שתבחרו בו, אם זה בעבודה ואם זה בהמשך לימודים לתארים מתקדמים יותר. אז אני רוצה להגיד המון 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 תודה לכם שהייתם פה, לכל המרצים שהיו איתנו פה, בוודאי, בוודאי לכל הבוגרים שהופיעו, שהם באמת מדהימים. ולכלילה שבאמת עשתה באמת הרבה מאוד עבודה כאן כדי שכל הערב הזה יצליח. והמרצים בקורסים עוד מחכים לכם להמשך הערב.
אז אני מאחלת לכולכם המון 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 בהצלחה, והיה כיף, ואנחנו עוד נשוב וניפגש. תודה.